אז source control, קוד, ניהול קוד מקור, ניהול גרסאות, מה זה בעצם אומר? אז כלים בשביל ארגון של קוד, כן, אני מקריא לכם מה שכתוב, בין יוצרים מרובים בפרויקט, אוקיי? שיש לכם כמה אנשים שעובדים על פרויקט משותף, תחשבו כאילו איזה דוגמאות יש לכם מעולם, כן, אתם יכולים לעבוד עם מייקרוסופט וורד, ולשלוח את המסמך במייל, ואז מישהו אחר עורך, ואז הוא שולח בחזרה במייל, ואז שניכם עבדתם על המסמך באותו זמן, וצריך כאילו להבין איפה הוא הסיף, ולהעתיק את עצמכם, וכאילו כל זה, או לעבוד בגוגל דרייב, נכון? בגוגל דוקס, ואז בעצם אתם עורכים את המסמך באותו זמן, ויש איזשהו קסם בענן שיודע לסנכרן את זה ביניכם. זו דוגמה מאוד מאוד פשוטה, כי גוגל דוקס, כמובן זה רק טקסט, וזה לא צריך להתקמפל ולהריץ משחק ואסטים וכל מיני דברים. אוקיי, אבל למה משתמשים? כאילו זה בעצם הדוגמה שנתתי קצת מבהירה את זה, אבל בנוסף למה שאמרתי, זה בעצם, גם זה נותן לנו בעצם היסטוריה, זה Keep Track of Changes, הכוונה פה היסטוריה של כל השינויים שיש לנו בפרויקט, אפשר לחזור אחורה בזמן, לראות איך משהו קרה, גם בגוגל דוקס יש בעצם את ה... אני לא יודע, זה פיצ'ר קצת מוחבא, אבל אפשר להסתכל על ההיסטוריה לפי תאריכים ולראות מה היה כתוב. זה נותן לנו עזרה לנהל את הקונפליקטים האלה, אז כשאתם רואים באמת ששניכם, שני אנשים מערכו את אותו הדבר ויש משהו שנקרא קונפליקט, זאת אומרת שני אנשים שינו משהו וצריך להחליט לפי מה הולכים, אז לגיט יש את הכלים, סליחה, לא רק לגיט, לסורס קונטרול, כלים של סורס קונטרול, יש את הכלים שעוזרים לנהל את הקונפליקטים האלה. זה נותן לנו גם workflow מאוד מסודר, אוקיי? אני אכנס לזה קצת בהמשך, אבל אפשר בעצם להגדיר דרכים של עבודה שנגיד עובדים על פיצ'רים מסוימים בנפרד, ואז ממזגים אותם לתוך הפרויקט רק כשהם גמורים, ואז אין לך בעצם קוד שבור, שאז מישהו אחר מסתנכרן ופתאום משהו נשבר לו, אלא מפרידים דברים ועובדים מסודר, וזה יתרון אחרון, זה באמת גם, זה נותן גיבוי פשוט, אם אתה, כן, כמו שאתה עובד בגוגל דוק בענן, ככה גם כשאתה עובד בגיט למשל, או באחד מהאחרים, ואתה דוחף את השינויים שלך לשרת, יש שרת, זה שרת של בכלל של גיטאב, או פרפורס, או whatever, אם זה אתר כמו גיטאב, זה מגובה בכמה שרתים אצלהם, אז יש לכם גיבוי first class מבחינת הקוד והפרויקט שלכם. אז יש כל מיני סוגים של ניהול קוד מקור, ניהול גרסאות. אנחנו נדבר היום על גיט וניתן דוגמאות מגיט, כי זה מה שרוב העולם משתמש פה, וזה הרבה משחקים כמובן משתמשים בזה. אני וסיימון משתמשים בזה, לכן אנחנו יכולים להראות לכם פרויקט בגיט שממש רץ ואיך הוא נראה. אבל עוד כמה פופולריים שרשמתי פה, SVN הוא... משהו שקדם קצת לגיט, הוא היה מאוד מאוד פופולרי, לפני שגיט נהיה פופולרי, אני עבדתי בחברת משחקים שעבדה ב-SVN, אחר כך עברנו לגיט, אבל היה סיבה לעבוד ב-SVN, יש לו יתרונות משלו, יש הרבה הבדלים, אתם יכולים לחפש כאילו גיט versus SVN, אבל ברמת העיקרון הם דומים. פרפורס זה עוד אחד שהוא מאוד מאוד פופולרי דווקא למשחקים, אם אתם עובדים באנריל, אתם רואים שכאילו פרפורס מקבל תמיכה קודם כל, ואחר כך גיט הוא מין כזה אקספרימנטלי שם. פרפורס הוא ניהול גרסאות שמאוד מאוד טוב עם אסטים גדולים, כשיש לכם טקסטורות ומשים וסאונד, קבצי סאונד גדולים, whatever, אז פרפורס יודע לנהל את הדברים האלה הרבה יותר טוב מגיט. לגיט יש איזשהו תוסף שעוזר עם דברים כאלה, לא ניכנס עליו היום, אבל שתדעו, כאילו, כל אחד מהדברים האלה יש לו את הפילוסופיה שלו ואת היתרונות שלו לפי זה. פלסטיק SCN גם אחד מעניין, הוא אחד חדש, הוא דומה מאוד לגיט, אך שונה
גם כן בנוי בשביל משחקים, ויוניטי, חברה יוניטי קנו אותם השנה, כאילו שנה שעברה, ב-2020, אז יהיה מאוד מעניין לראות מה הם עושים עם הרכישה הזאת. ומרקוריאל גם אחד, זה כבר, פשוט רציתי שיהיה לי רשימה ארוכה ונחמדה, אז הוספתי גם אותו. אני בכלל לא השתמשתי בו, ואני לא מכיר אף אחד שמשתמש בו, אבל הנה, עוד דוגמה לעוד כלי. יש את גיטלאב בתכלס, זה אותו דבר, נכון? כאילו אתה מתייחס אליו גם לגיטהאב וגם לגיטלאב כאותו דבר? כן, גיט זה הכלי, וגיטהאב וגיטלאב הם אתרים שמערכים ריפוזיטוריז של גיט. אנחנו גם נגיד מה זה ריפוזיטורי מעט, אבל בעצם זה כמו, גיט זה כמו HTML במובן הזה, ואז גיטהאב זה כמו, זה כמו דרים, HP. איך? יש את האתר... לא, יש אתר כאילו הוסטינג. סרבר כאילו? כן, בדיוק. אז GitHub, GitHub זה אתר שמערך ועושה הוסטינג לריפוזיטורס של Git ונותן לך שרת, ועוד שגיט זה הכלי, אתה יכול גם להשתמש בגיט בלי קשר לגיט-האב או לגיט-לאב, אתה יכול להשתמש בזה רק אצלך במחשב, כנ"ל עבור פרפורס ופרפורס, כי הוא אין גיט-האב של פרפורס. כשאני השתמשתי בפרפורס, אז יצרתי שרת משלי באמזון, והתקנתי שם פרפורס, והסתנכרנתי מול זה דרך הכלי של פרפורס, וככה העליתי את הגרסות. אז כן, זו שאלה נפוצה לאנשים שמתחילים עם גיט, להבין מה ההבדל בין גיט לגיט-האב, אז שמח ששאל. אם יש עוד שאלות על השקופית הזאת, תרגיש חופשי. אחלה. אז אנחנו, כמו שאמרתם, נתמקד היום בגיט, וכל אחד מהכלים האלה יש את השפה שלהם, את הלינגו, כן? כמו שנקרא. ב-SVN למשל לא אומרים פוש ופול, אומרים משהו אחר, אני כבר לא זוכר, סינק, לא יודע, רייט, וואטאבר. כל אחד יש לו את המילים משלו. נתמקד היום בגיט, ואם השתמשתם בגיט, זה רובכם, בטח שמעתם את המילים האלה. השאלה אם הבנתם אותם, ובתקווה אנחנו נגשר על הפער הזה היום. אז בואו נעבור אחד אחד, אוקיי? ותוך כדי זה בתקווה נבין קצת יותר טוב את את הכלי, ואחר כך ניכנס לדמו. אז מה זה ריפוזיטורי? ריפוזיטורי זה עותק של הפרויקט שלכם, שכולל גם את הגרף של גיט, כן? גיט זה גרף, אני אסביר את זה תכף, אבל ריפוזיטורי זה עותק, אוקיי? זה לאו דווקא העותק שנמצא בגיט-האב, אוקיי? העותק שנמצא בגיט-האב זה הרימוט ריפוזיטורי, אבל גם העותק שנמצא לכם על המחשב זה ריפוזיטורי, ואתם יכולים לעשות גם שני ריפוזיטורים על אותו פרויקט, ולעשות ריפוזיטורי, שני ריפוזיטורי, קיצר, זה פשוט שם של עותק, ובדיוק בעצם, כמו שרמזתי פה, שיש עותק בשרת ועותק מקומי, אז גם אוריג'ן זה משהו שהרבה פעמים רואים כאילו כשעושים git clone, origin, master, whatever, דברים כאלה, אוריג'ן זה מילה, אוריג'ן זה פשוט שם חיבה לריפוזיטורי שנמצא בשרת, סבבה? זה המקור, כן, אוריג'ן זה המקור, וזה גם מתקשר מאוד למילה clone, כן, clone זה בעצם לעשות עותק, כן, ממש לשכפל, ובדרך כלל זה כאילו מהרימוט ריפוזיטורי, אפשר גם טכניק לעשות קלון מריפוזיטורי שנמצא לך על המחשב, אבל קצת מצחיק לעשות את זה כשאתה יכול לעשות copy-paste לתיקייה. אוקיי, אז כבר שלושה מונחים, יש לנו כאילו בעצם ריפוזיטורי, זה העותק, origin זה העותק שממנו עשית קלון, אוקיי? קלון זה הפעולה של העתקה של של אחד מהעותקים, ואוריג'ן זה העותק שהעתקת ממנו. עד כה שאלות, חברים. לא, מצוין. אוקיי,
אז ברנץ', לא, סליחה, לפני שנדבר על ברנץ', באמת כאילו צריך לגעת בזה שהכל הוא גרף בגיט, ומה הכוונה שלי בגרף? קודם כל, יש את הסרטון הזה, שאני מאוד מאוד ממליץ לצפות אחרי הסדנה שלנו, זה בחור בשם זיו, הוא מעביר ב-50 דקות הרצאה על המוטיבציה, ובעצם כאילו מאחורי הקלעים של גיט בצורה כאילו במובן תיאורטי, לא עם פקודות, אלא איך גיט עובד, בעברית, בצורה מאוד ברורה, שתפו את זה אצלנו בקהילה לפני איזה שנה וחצי, והשתמשתי בזה גם לעזור לי לכתוב את הסדנה הזאת, זה פשוט זה ריסורס מדהים, אני כמובן אעתיק לכם את זה לצ'אט, ופאפאם, ואם את, כאילו תפתחו בטאב, תראו אחרי ההרצאה, הוא מסביר שם יותר לעומק את מה שאני אגיד עכשיו על קצה המזלג, שגית, מה הכוונה שלי זה גרף? גרף הזה בעצם, זה לא גרף של X ו-Y, כמו שאתם מכירים, נגיד, מסטטיסטיקה, אלא גרף במובן של מתמטיקה, שגרף במתמטיקה זה אומר שיש לו קודקודים, ויש לו חיבורים בין הקודקודים. זה בעצם הגדרה של גרף, אתם רואים דוגמה בתמונה פה, וזה ההיסטוריה, תגיד, הוא לא שמור כרצף לינארי של שינויים, אלא זה גרף של שינויים, כל קודקוד על גרף כזה, זה שינויים שעברו קומית, נדבר על קומית בהמשך, אבל זה איזשהו סנאפשוט של שינויים, ובעצם אפשר תמיד לעשות עוד שינויים, ולהוסיף אותם ולחבר כאילו מהשינויים האחרונים, אפשר כאילו לחבר לכמה כיוונים, גם כן. זה מאוד מאוד חזק, זה גם מאוד מאוד מבלבל, זה חלק מהריבול, ולמה שדימה אמר שברנצ'ים זה מפחיד, אבל זה נותן לנו המון המון כוח, ואם תצפו בסרטון של זיו זה כאילו יבהיר לכם למה זה קורה, אני אתן בהמשך דוגמאות כאילו קונקרטיות ופרקטיות למה להשתמש בברנצ'ים, אבל ברמת העיקרון ברנצ' זה באמת לקחת את הגרף שלך בגיט וללכת לכיוון אחר ולהתפצל שם. זה מה שזה אומר ברנץ', וגם אם לא עשיתם את זה בחיים, וכל ההיסטוריה שלכם הוא לינארי, זאת אומרת, אתם פשוט תמיד הלכתם, התחלתם עם בסיס, והלכתם לקודקוד אחד, עשיתם שינויים, הנה יש כמות שינויים, עשיתם עוד שינויים, עשיתם לזה קומית, וזה בעצם, כן, גרף לינארי כזה של שינויים, זה עדיין ברנץ', ולברנץ' הזה הראשי נקרא מאסטר, אז הנה אחד, עוד אחד מהמונחים שלנו. אוקיי, בעצם ראיתם את המונח הזה, מאסטר. זה הברנץ' הראשי. ברנץ', כתבתי בו, זה pointer to a specific commit. זה קצת מבלבל, אני לא רוצה כאילו יותר מדי לבלבל לגבי זה, אבל כאילו, אם תחשבו על גיט בתור פשוט גרף כזה גדול של החיבורים בין ה-changes שלכם, אז ברנץ' זה פשוט באמת מצביע על אחד מהקודקודים, בדרך כלל האחרון, כן, באחד מהשרשרות האלה, שלקודקוד הזה יש אבא שלו, הוא, כאילו הם הולכים אחורה, אחורה, אחורה בגרף, מגיעים לראשית הפרויקט. אז למשל, אם היה פה מצביע בשם מאסטר, נגיד זה היה יכול להיות המאסטר ברנץ', ונגיד הברנץ' הזה שהוא דומה למאסטר עד לנקודה הזאת, ואז הוא שונה מהמאסטר בכמה קודקודים נוספים, יכול להיות שזה ברנץ' נקרא פיצ'ר 1, לדוגמה. שוב, זה קצת אוברד, נראה דוגמאות פרקטיות אחר כך. אבל אחלה סרטון, ממליץ מאוד. אוקיי, אז ברנץ' ומאסטר, וקומית זה באיזה קודקוד. אוקיי, זה גם כן השם של קודקודים, וזה גם שם פעולה, כשאתה רוצה לייצר קודקוד, אז קוראים לזה לעשות קומית, אנחנו נראה דוגמה כמובן שזה בהמשך, אז כן, אז גיט הוא גרף של קומיטים שמחוברים ביניהם לברנצ'ים. אחלה, מלא מונחים, ברנץ', מאסטר, קומית, שאלות על אלה, מצוין. אוקיי, עוד כמה פשוטים, פשוטים במרכאות, כן?
staging, push, pull, merge ו-request. אז בוא נדבר על שלושה אלה, staging, push ו-pull. באמת תעצרו אותי אם יש לכם שאלות ואם זה מבלבל, זה אני זורק עליכם הרבה מונחים, חלקכם שמעתם את המונחים האלה ואולי זה מבהיר קצת, יחסית לביג פיקצ'ר של גיט, ולמי שזה לגמרי נעל הראש שלו, אז אנחנו נחזור לזה כשנראה את הדמוס, אבל תעצרו אותי בכיף. אוקיי, staging זה משהו שאולי שמעתם, זה תלוי באיזה כלי אתם משתמשים, זה מונח של גיט אבל לא כל הכלים משתמשים בו, וזה פשוט, זה פשוט בעצם מסתכל על ה... מסתכל על הריפוזיטורי שלכם, כן, זה העותק המקומי, שואל מה הם השינויים, כאילו מראה לך את כל השינויים, ואז בעצם אתה בוחר להכניס לסטייג'ינג איזה שינויים אתה רוצה להכניס לקומית, זאת אומרת, אתה לא חייב כשאתה עושה קומית להחליט, לעשות קומית לכל השינויים שקרו מאז הקודקוד האחרון, ואז רק מה שבסטייג'ינג נכנס לקומית. פוש, זה, פוש ופול נראה לי, הם די ברורים מהשימוש בהם ומהמינוח שלהם, אבל אם ניכנס בהמשך, אם אתם רוצים כאילו שאני אסביר את המאחורי הקלעים של איך זה עובד, אז זה דווקא די מעניין, כי זה לא בדיוק איך שאתם חושבים, ובגדול פוש זה לסנכרן מהשינויים שיש אצלכם על המחשב לוקלית, כן, from the local repository to origin, כאשר origin, אתם זוכרים, אמרנו, זה הריפוזיטורי שממנו עשיתם קלון. נכון, מתחיל להישמע הגיוני אולי כמה מהמונחים שאני משתמש ביחד, מקווה שכן. פול זה פעולה הפוכה, זה אומר לסנכרן מהאוריג'ן אל הלוקל, כן, לקחת את מה שיש בשרת או במקום, המקום שאתה בעצם מתייחס אליו, ולהביא אותו למחשב האישי שלך, ללוקל ריפוזיטורי שלך. אוקיי, ויש לנו מרג' וריבייס, אלה באמת הדברים הכי מפחידים, אני ממש מקווה שאני אוכל לעשות לכם סדר בהמשך, אבל בגדול, מרג' זה כשיש שינויים שקורים במקביל, וצריך למזג אותם, אוקיי? זה באמת אחד מהחלקים הכי חזקים של גיט, וכש, כן, כשיש לכם בעצם מישהו שעובד מהבית שלו, מישהו שני שעובד מהבית שלו, שניכם עשיתם שינויים עם איזשהו בסיס, אבל זה לחוד, באופליין, ואתם רוצים עכשיו, עכשיו לעשות את זה, לשים את זה אונליין, לסנכרן את זה עם האוריג'ן, ויש בעצם הבדלים, אז המרג' עוזר לנו לעשות את זה. וריבייס, כאילו זה משהו למונח שהרבה אנשים לא מכירים, אבל אני רוצה שתכירו, כי זה מאוד עוזר לדברים שנראה בהמשך. זה בעצם דרך לעדכן, הכי, הדרך הכי פשוטה לחשוב על זה כאילו לעדכן את הברנץ' שלכם, מבלי לעשות מרג'. הסיבה שתרצו לעשות את זה, זה כי לפעמים יש מרג' גם מבלי שיש עבודה במקביל, רק פשוט מעצם העובדה ש... סליחה, זה כן... זה לא נכון מה שאני אומר, זה כן עבודה במקביל, אבל בואו נגיד שזה לא עבודה ש... כאילו, מבחינת המחשבה היא לא מקבילה, זאת אומרת, זה לא שעבדתם שניכם על אותו הדבר וצריך כאילו לנהל עכשיו איזשהו קונפליקט, אלא, לא יודע, אני עובד על משהו לא קשור, ואז חבר שלי פותר איזה באג במקום אחר בקוד. אני לא צריך מרג' על זה, זה מזבל לי את הגיט, את הגרף שלי, אז יש אפשרות לעשות ריבייס, שבעצם מאפשר לי לקחת את השינויים ולעשות כאילו, אני פשוט יוצא מהם, נראה את זה בצורת גרף בהמשך, אבל זה בגדול העניין, וזה מאוד מומלץ להשתמש בזה כשאפשר, כי זה מאוד מפשט את, את התמונה הכללית, בעיקר למתכנתים שאחר כך מחפשים כאילו שינויים ומסתכלים בגרף וכל זה. אוקיי. אז דיברתי על, על, על השפה של גיט, אבל יש הרבה דרכים להשתמש בגיט. גיט בסופו של דבר הוא תוכנה, אוקיי? יש ממש תוכנה ש, שרצה, היא יושבת, יש לכם גרסה, אם הורדתם אחד מהתוכנות האלה, אז יש לכם גרסה של גיט על המחשב, שאתם יכולים להריץ טכנית, להריץ גיט נקודה EXE, זה לא יעשה כלום.
אם אתם אי פעם רצתם תוכנה בקומנד ליין, אז זה הדרך הכי בסיסית להשתמש בגיט, ויש הרבה אנשים שיגידו הכי טובה, זה הכי רובסטי, זה מאפשר לכם את כל הפעולות. מי שלא יודע מה זה קומנד ליין, אז קומנד ליין זה מה שהיה, אתם יודעים, לפני שהיה Windows, היה רק DOS, כן, והייתם עושים פקודות כאלה, ומריצות פקודות בקומנד ליין, זה קומנד ליין, וזה דרך לדבר עם מחשב בצורה מאוד בסיסית, ואני יכול להריץ פה גיט, כאילו בתור פקודה, והוא נותן לי, הנה, ככה משתמשים בזה, זה ממש תוכנה שיושבת לי על המחשב, כשאתם עושים פוש לגיט-האב, אז אתם עושים פוש, וגם בגיט-האב, בשרת של גיט-האב יש את התוכנה הזאת גיט, וזה מתקשר ככה ביניהם. רובנו לא רוצים להשתמש בקומנד ליין, זה קצת מפחיד, זה צריך לזכור הרבה פקודות, אני אפילו, אני אישית לא השתמשתי בגיט בקומנד ליין, בצורה רצינית כאילו, רק לכמה דברים שלא היה לי גישה אליהם בתוכנות. רובנו הולכים להשתמש בתוכנות, בכלל מהתוכנות הגרפיות, אוקיי? כאשר, הנה, בואו נראה כמה דוגמאות, יש לנו את GitHub Desktop, שזה תוכנה של, שגיט-האב יצרו. היא אחת הפשוטות ביותר, אני בדרך כלל ממליץ עליה בשביל, באמת, בשביל מעצבים, כי היא מאוד מאוד מפשיטה את התהליך, לפעמים זה טוב, לפעמים זה לא טוב. אנחנו נראה עוד דוגמאות של תוכנות פה, ואתם תראו כמה GitHub Desktop הוא פשוט, אבל אם אתה מעצב וכל מה שאתה צריך לעשות זה לשנות קבצים שאף אחד אחר לא נגע בהם ולדחוף את זה לשרת, זה מאוד, יהיה מאוד קל. אתם יכולים להוסיף קובץ, לעשות פוש, ולחיצה אחת, לעשות פול. לא צריך כאילו להתבלגן עם כל הפיצ'רים האחרים של גיט שהתוכנות האחרות מביאות לכם. אז אני אראה לכם כמה דוגמאות בגיט-האב דסקטופ היום, אבל יש עוד כמה מומלצים. יש את SourceTree, SourceTree זו התוכנה שגם כן, כמו גיט-האב דסקטופ, זו תוכנה גרפית. אתם רואים אגב את התוכנות, נכון? ולא רק את המצגת. רואים, רואים. SourceTree נוצר על ידי Atlassian, Atlassian זה אחד המתחרים הגדולים של גיט-האב, יש להם גם כן אתר, ציינת גיט לאב, נכון, יש גיט האב, גיט לאב, ולאטלאסיאן יש את גיט, סליחה, יש להם את ביט בקט, ככה קוראים לה, ככה קוראים לה פתרון שלהם, אז גם, גם שם אפשר ליצור ריפוזיטוריז ולסנכרן וכל זה. ב-SourceTree זה התוכנה של, של אטלאסיאן, אתם רואים, היא, לא יודע אם אתם כאילו, אם אתם רואים, כאילו, right off the bat, כאילו כבר פשוט יש פה יותר כפתורים, כאילו זה, כן, יש פה pull ו-push ו-fetch ו-branch ו-merge ו-tag, ופה יש, כאילו, יש לכם ממש כפתור אחד לעשות pull, push ו-fetch ביחד, אתם רואים שהוא יותר מורכב, יש לכם יותר פקודות, גם כן, אתם תראו אחר כך, כאילו, יש פה הרבה הרבה יותר ב-SourceTree. ואם אתם עובדים עם, עם IDE, IDE זה בעצם Development Environment, זה Visual Studio, Rider, VS Code, בוחות לי כאילו עוד, Atom, כן, זה שמות של, מי שכותב קוד מכיר את השמות האלה, זה התוכנות שכותבים בהם קוד, או אם אתם עובדים במנוע, כמו למשל Unreal, יש פלאגינים שממש מכניסים לכם את העבודה עם גיט ישירות לתוך התוכנות האלה. אז לא צריך אפילו להשתמש בתוכנה חיצונית כמו GitHub Desktop. אני אגיד לכם דוגמה, אני אפרק את התוכנה שאני משתמש בה, שזה Rider, וב-Rider, שזה תוכנה של JetBrains, אז לפיתוח ביוניטי, הנה הגיט דמו שלנו בריידר, ויש לי פה את הפלאגין של גיט ממש בתוך, אז בתוך ריידר כאילו יש לי את האפשרות לערוך פה את הקוד, וזה אני ככה
ובדוקות, ויש לי גם למטה ממש את הגיט שלי, אני יכול לעשות פה קומיטים, אני יכול לעשות פה גיט, הכל בתוך הריידר. אז תבחרו את הכלי שהכי קרוב אליכם, אם אתם לא מכירים בכלל, תנסו את GitHub Desktop, אם אתם מרגישים שאתם רוצים לנסות קצת מהדברים המגניבים שאולי נלמד היום, אז אני ממליץ על SourceTree, בעיקר אם אתם מעצבים או משתמשים ב-ID שאין לו גיט פלאגין טוב, ואם יש לכם, אם אתם משתמשים בריידר, ב-VS Code, אני מאוד אוהב את גיט, גיט LFS נראה לי, לא, זה large file system, לא זוכר איך קוראים לפלאגין, יש פלאגין, ב-VS Code יש גיט בילטין, אבל יש גם פלאגין הרבה יותר טוב ל-VS Code, מי שמשתמש. אבל אתם כולכם מעצבים, לא מעניין אתכם. אוקיי, אז מי שרוצה כאילו to follow along אחר כך בדמו, שזה ממש עכשיו בעצם, אז אני ממליץ להוריד את GitHub Desktop או את SourceTree. GitHub Desktop יהיה לכם הכי מהיר, כי כבר יש לכם אקאונט בגיט. ל-SourceTree אתם צריכים ליצור אקאונט בביטבקט. אני אדגים לכם את הרוב דווקא ב-SourceTree, כי זה לדעתי נותן הבנה יותר טובה, אבל אני אראה גם את הפעולה ב-GitHub Desktop. אוקיי. אז בואו נסתכל רגע מה עשיתי פה. או בעצם בואו נעשה את הפעולות, הכי טוב שנעשה את הפעולות ביחד. אז נניח שיש לכם, אתם אומנים ואומרים לכם, תעשו קלון לגיט, נכון? תעשו, יש איזה, אתם הצטרפתם לצוות ויש את המתכנת, הוא נותן לכם קישור, כמו הקישור הזה של May Games JLM Git Demo, זה... האתר GitHub לא נראה בדרך כלל ככה, יש לי פשוט פלאגין שעושה אותו שחור, אבל הנה, יש את ה... זה ה-GitHub שלי, ובואו נבין מה יש פה. זה בעצם, זה פרויקט שכבר נוצר, המתכנת כבר יצר אותו, הוא העלה כמה קבצים, אתם רואים, יש אפילו כזה גם איזה הסבר, Simple Unity Project Use for Demo in Git, אתם מגיעים לדף הזה, הכי פשוט, זה פה למעלה, איפה שרשום קוד וסימן של חץ למטה, אתם לוחצים על זה וזה פעולת הקלון, זו הפעולה הראשונה שאתם הולכים לעשות. יש לכם כמה אפשרויות, אתם יכולים להעתיק את הקישור ולהכניס אותו לזה, ויש open with GitHub Desktop ו-download zip. download zip פשוט ייתן לכם את זה בזיפ, כמו שכתוב, ואז אתם לא תוכלו לעשות שינויים. אוקיי, בואו נעשה open with GitHub Desktop, אתם לוחצים על זה, והוא פותח ב-GitHub Desktop. האמת שאני כבר, בגלל שכבר עשיתי את זה, הוא פתח לי את זה. אז בואו נמחק את הריפוזיטורי אולי המקומי שלי. אני אעשה את זה פשוט בצורת longhand, כי אני רוצה להראות, אבל אני יכול בעצם גם לעשות פה clone ולתת לו URL, כן? את אותו URL שרשום פה, אני מעתיק אותו, ואני עושה paste. והנה, הוא אפילו בחר מקום לוקלי שכבר קיים, אז בואו נעשה פה גיט, נקרא לזה בשם אחר רק כדי שאני אוכל לעשות פה עותק, אוקיי? ואני לוחץ על קלון, אז אתם בוחרים את המקום שהוא עושה אליו קלון, זה שם של תיק, כאילו הוא ייצור לכם את התיקייה הזאת, זה ה-URL של הריפוזיטורי, זה נקודה גיט בסוף, נעשה קלון, והוא מוריד את התוכנה, את ה... בעצם... רפוזיטורי, ועושה לי פה סטאפ ב-GitHub Desktop. הוא אומר לי, no local changes, זה הגיוני, לא עשיתי שום דבר שונה. הוא אומר לי פה שהברנץ' שאני כרגע נמצא עליו זה master, הרפוזיטורי שאני נמצא עליו זה git demo, never fetch the origin, בסדר, לא הסברתי מה זה fetch. אם אני אעשה פה פייל, Repositories show in Explorer, אוקיי? זה יפתח לי את האקספלורר שלי, ויראה לי ממש את אותם קבצים שאתם רואים פה, אז הוא העתיק אותם לתוך התיקייה. וזה פרויקט יוניטי, יש לי פה את האסטס פולדר, יש לי פה סין של יוניטי, אני יכול לפתוח את זה, אני יכול לעשות שינויים, אחלה.
שאלות עד כה. מעולה. אז כן, אני יודע, זה מאוד בסיסי לחלקכם, וחלקכם זה... יש פה מישהו שעוקב אחריי והוריד את GitHub Desktop ורוצה בעצם לעשות את הקלון ביחד איתי, ואחר כך לעשות שינויים, ולפתור מרג'ים? לי לא אכפת, אני קצת לא יודע איך... כאילו, עשיתי דרך SourceTree, הכנסתי ל... דרך ה-URL שהבאת, ועכשיו אני לא יודע אם זה בכלל למחשב שלי, אז מזה מה שאני רוצה לבדוק, אם יש לי, okay, אם יש לי קבצים לא קהלית. אז בסורסטרי, אני חושב שמניע שבאותו צורה אתה יכול לעשות פה ריפוזיטורי, לא, זה לא שם, אולי זה בביו. אוקיי, אז זה כן עבד, אבל אני לא יודע למה. זה... אז כן יש לי את הכל לוקלי, אבל לא יודע איך זה הגיע לשם. כאילו עשית קלון, וזה מה שקלון עושה. הוא מייצר לך את זה במקום שאתה אומר לו. באמת. כאילו, אם אני עושה פה ריפוזיטורי, אני לא משתמש בסורסטרי ביומיום, השתמשתי בזה בעבר, אז אני מתנצל אם אני לא מכיר את כל הפקודות. הוא כן אומר לי, הרי את הלוקיישן, מצחיק אותי, הנה, פשוט לחצן אקספלורר, הנה, בואו, מפתח לי את האקספלורר. בסדר? אז שם הוא יצר לך אותו. אוקיי, אז בואו נדבר על, כאילו בואו נעבור ממש לפי הלינגוז. אז היה לנו את הריפוזיטורי, אוקיי, האוריג'ין שלנו זה ה... פרטה. סליחה, אז אני רגיל שזה בשחור. כן, זה האוריג'ין לצורך העניין, ואתם יכולים אפילו לראות בתוך SourceTree, אם אני מסתכל בהיסטורי, אז אני רואה את ה... בעצם את ההיסטוריה שלי עד כה. אני עשיתי מוקדם את הרעיון, יצרתי את הריפוזיטורי הזה, עשיתי איזשהו קומית אחד, הוספתי את הפרויקט של יוניטי, הוספתי משהו לגיט אגנור, אתם רואים שיש פה גם שמות לקומיטים האלה, אנחנו נעשה קומיט בעצמנו, אבל כבר שתראו שיש פה איזשהו היסטוריה, ויש פה איזשהו גרף. האמת שלפני שאני אעשה קומיטים על הריפוזיטורי הזה, אני אראה לכם, אולי כאילו קצת שיהיה לכם יותר גלקסי בריין, איך נראה הריפוזיטורי שעבדו בו כבר חודשים. אז הנה יש לי פה את סקרמבלד, זה המשחק שלנו, שלי ושל סיימון. ואתם יכולים לראות שהוא, כן, יש פה הרבה יותר קומיטים כמובן, ויש פה גם נקודות שממש רואים את הגרף, רואים כאילו את הברנצ'ים, פתאום יש קומיט כאילו שהוא על ברנצ' אחר, הברנצ' האחר הזה מתמזג בחזרה לתוך הברנצ' הראשי. אני מאוד אוהב את SourceTree באיך שהוא מראה את זה, זה מאוד מאוד ברור, אם אתם מסתכלים לדוגמה על, בואו נעשה... זה פה, נסתכל על Scrambled בתוך GitHub Desktop, ונסתכל על ה-History, אז הוא לא מציג לך את זה, הוא לא מציג את זה בכלל, הוא מציג את זה בצורה מאוד לינארית, ורק בעצם את הברנץ' שלך, אתה לא יכול לראות את הברנץ'ים האחרים ולהבין את הקונטקסט, אז אתה רואה רק את הברנץ' שלך בצורה לינארית, אז זה עוד סיבה להשתמש ב-SourceTree, ואתם רואים שבעצם ממש אני יכול לראות פה מין כזה, לנסות להבין מה קרה פה, אוקיי, הנה, יש tweaks to the egg field, ואז change the aim arrow color when egg is in range. אבל בואו נחזור רגע לפרויקט שלנו. אז הנה הפרויקט יוניטי שלנו, אוקיי? אני פתחתי את הפרויקט, זה פרויקט מאוד מאוד פשוט, יש לו סצנה אחת עם פלייר שהוא ריבוע, הפלייר הזה אפשר להזיז אותו עם החצים, מאוד לאט, אוקיי? מדהים. זה המוצר. בואו נעשה עליו שינוי, אוקיי? אני עכשיו ארטיסט, אמרו לי, תשנו את הדמות ותשנו לה את הצבע. אוקיי, אז אני נכנס, אני קצת מבין יוניטי, אני רואה, אוקיי, הפלייר שלי זה כחול, זה משהו
שהוא פריפאב, אני נכנס לפריפאב, אם אתם לא מכירים יוניטי, אל תדאגו, הכל בסדר, אני... זה ממש לא חשוב. מה שחשוב זה שאני עושה פה שינוי. אני לוקח את הצבע, אני משנה אותו לכחול מי גיימזי כזה, ואני שומר, קונטרול S, ראיתם שזה התעדכן במשחק, ליתר ביטחון אני עושה גם save project, אוקיי, אני חוזר ל-SourceTree, ואני רואה פתאום בפייל סטטוס את הדבר הבא, אני רואה פה unstaged files, כן, דיברנו על staging, unstaged files, ויש פה את הקובץ player נקודת prefab, שזה הקובץ ששיניתי, אומנם שיניתי אותו בתוך יוניטי, אבל ככה עובד יוניטי, הוא משנה את הקובץ player.prefab, ואם אני לוחץ על player.prefab, הוא אפילו מראה לי את השינוי, מי שלא יודע ביוניטי, כל קובץ prefab או קובץ יוניטי, כאילו סצנה, זה קבצי טקסט בסופו של דבר, זה פורמה שנקרא YAML, והוא נראה ככה מבפנים, ומה שהסורסטרי מראה לי, זה את השינוי בצורה כזאת, שהוא מראה לי קונטקסט, אז הוא מראה לי כמה שורות לפני, כמה שורות אחרי, ואת השורה ששיניתי, יעני, ששיניתי את הצבע מלבן לכחול הבהיר הזה, אז הוא שינה הרי בתוך הקובץ טקסט הזה את השורה color מ-RGB 111 ל-RGB 0.751. נכון? אתם רואים את זה במפורש. הוא צובע את זה בירוק, הצבעים שכאילו בעצם וגם הפלוס הזה, זה אומר זה החדש, והוא גם מראה לי מה היה לפני. איך הוא יודע מה היה לפני? יש לו את הקודקוד בגרף גיט שלי, שזה איזשהו סנאפשוט של הגרסה שהיה לי, והוא יודע להשוות ולעשות השוואה בעצם בין הקובץ שיש לי עכשיו לבין הסנאפשוט הזה, והוא מראה לי את השינוי. אוקיי, בואו נראה את זה ב-GitHub Desktop. יש לנו פה עכשיו באמת, לא, אני בסקרמבל, בואו נלך ל-Git Demo. יש לי פה שינוי ב-Player Prefab, Changes 1. גם כן הוא מראה לי כמה שורות לפני, כמה שורות אחרי, ובירוק הוא אפילו עושה משהו אחד כן טיפה יותר נחמד, אני בטוח שאבל יש בסורסטרי דרך לעשות את זה בסטינגס, אבל הוא ממש כאילו גם מצביע על איפה בתוך השורה השתנה, שזה נייס. אוקיי, אני עכשיו עשיתי את השינוי הזה, אני רוצה לעדכן את כל שאר הצוות, נכון? אז בסורסטרי זה שני מהלכים, בגיטהאב דסקטופ במהלך אחד. זה אמרתי שסטייג'ינג לא כולם משתמשים בזה, גיטהאב דסקטופ לא משתמש בסטייג'ינג, אני אוהב סטייג'ינג כי זה אומר שאם אני עושה עוד שינוי, למשל אני מוסיף לפה, לא יודע, מוסיף לסצנה איזה game object track, ועכשיו יש לי, אתם רואים, יש לי שני קבצים שהשתנו, אבל אני לא רוצה עדיין לעדכן את השינוי הזה של הסצנה שלי, אלא רק את השינוי של הפלייר, אז אני נחץ פה על הפלוס, אוקיי? והוא מוסיף את זה לסטייג', ועכשיו אתם רואים כאילו זה, כאילו כל הקבצים שאתם רואים פה זה הקבצים שהשתנו, אבל רק מה שנמצא בתוך סטייג' הוא הולך להיכנס לסנאפשוט שלי לקומית. עכשיו אתם רואים פה קומית, אם אני לוחץ קומית אני לא בטוח אם הוא ייתן לי, הוא מזהיר אותי, הוא אומר לי כאילו ש-you left a commit message blank, are you sure you want to? אבל בעצם ברור שאני רוצה, למה אני רוצה? כן, תסתכלו כמה זה נחמד, אם אני צריך באמת לחזור אחורה ולמצוא נגיד גרסה עם פיצ'ר מסוים או לפני שמשהו השתנה או whatever, אני ממש יכול להבין את זה גם מהשמות של הברנצ'ים שלי וגם מהשמות של, כאילו, מההסברים בקומיטים. אז ברור שאני רוצה לתת, אתם רוצים תמיד לתת message commit שהוא ברור ולא כזה change something, אל תכתבו change something, זה נורא מעצבן. אז אני כותב מפורש changed player color to blue, אוקיי, ואני עושה פה commit, אוקיי, עכשיו הוא אומר, אתם רואים שיש פה push changes immediately to origin main. דרך אגב פה השם של הברנץ' הראשי הוא main ולא master, זה כנראה פיצ'ר של GitHub, כאילו, זה פשוט שם אחר, הם נתנו לזה שם אחר,
רוב הזמן אתם תראו את זה בתור מאסטר, אם אתם יצרתם את הרפוזיטורי לא ב-github.com. אז origin main, origin master, whatever, אתם רואים push changes immediately to origin slash main. תזכרו, מה זה origin? דיברנו. המאסטר, זה ה-origin, לא? יופי, origin. חכם מאוד, אני. משתמש במילה כדי לתאר את המילה, כן. מה זה origin? זה הריפוזיטורי שממנו עשיתי קלון, במקרה הזה עשיתי קלון מהגיטאב, מהאתר של גיטאב, מהריפוזיטורי שנמצא בשרת של גיטאב, אז מבחינתי origin master זה origin main, סליחה, origin זה כאילו הגיטאב, אני יכול ממש לראות את זה גם, אני יכול להיכנס לריפוזיטורי settings למשל, ואני רואה פה origin מוגדר לי להיות ממש הפאת' הזה של גיטאב .com, slash main games, slash git demo. אני יכול אפילו לערוך את זה, אני יכול להעלות את זה עכשיו לאתר אחר ולשנות את האוריג'ן שלי, אבל זה פשוט שם כינוי לאיזשהו פאת' יותר ארוך. אז הם אומרים, push changes immediately to origin main, כן, אם אני בוחר בזה ואז אני עושה קומיט, אז הוא ידחוף את זה מיד. אם אני לא בוחר בזה, אז הקומיט שלי הוא רק נעשה על המחשב שלי, הוא לא נדחף לשרת. אוקיי? אז אני עושה פה, אני אעשה את זה כדי שנראה את התהליך, ואני עושה פה קומיט, אוקיי? ונעלם לי מה-staged files, עכשיו יש לי רק מה-unstaged, הוא בעצם אומר לי עכשיו, מה-snapshot האחרון, שה-snapshot האחרון זה הקומיט שעשית, למה שנמצא לך עכשיו בפרויקט, זה השינוי היחידי, כן? ה-snapshot האחרון, אם אני הולך להיסטוריה, פתאום אני רואה עוד קומיט פה, כן? Change player color to blue, זה מה שאני עשיתי, ואני רואה את השינוי הזה פה, וזה. אתם רואים שגם יש פה משהו מעניין בהיסטוריה, שיש פה בעצם את הטאגים, או את זה בעצם השמות של הברנצ'ים, יש פה את origin main ו-origin head, ויש פה את main. אוקיי? Origin main ו-main הם שונים. אוקיי? Origin main זה בעצם הברנצ' שנמצא על השרת, ו-main זה הברנצ' שנמצא אצלי. הם שניהם אותו ברנצ' עם אותו שם, אבל עד שאני לא עושה push, הם לא מתלכדים. אז אני עדיין יכול לעשות ריסט על שלי, לעשות שינויים whatever, הם כאילו שני ברנצ'ים שונים. הם כאילו אותו ברנצ', אבל בגלל שהם בריפוזיטורי שונים, אז כאילו גיט מתייחס אליהם בצורה שונה. אז באמת, אתם רואים שהמיין שלי, שזה עם ה-player change player color to blue, הוא יותר מתקדם מה-origin main, שזה מה שיש על השרת, ואם אני הולך לשרת ואני הולך לקומיטים, אני לא רואה את הקומיט הזה עדיין, אני לא דחפתי אותו לשרת. עכשיו כמובן, אם אני רוצה לדחוף אותו לשרת, אני עושה פוש, יש לי פה באמת את הפוש עם האחד. דרך אגב, שימו לב שגיטהאב דסקטופ, לא הייתי צריך לעשות קומיט, הוא כבר רואה את זה שם, למה? כי שני התוכנות האלה כרגע מסתכלות על על אותו הריפוזיטורי, והם רק משקיפות מה יש בו. הכלים האלה לא מייצגים את ההיסטוריה עצמו, אלא הם רק נותנים לי לעשות פעולות על ההיסטוריה הזה, ואם אני מסתכל בתיקייה, יש ממש כאילו תיקייה מוסתרת שנקראת נקודה גיט, ויש פה את כל המידע. כאילו בעצם זה הכל נשמר כקבצים על המערכת, והתוכנות האלה, SourceTree ו-GitHub Desktop, הם פשוט מייצגים את מה שיש בתיקייה הזו בצורה מאוד קריפטית, מציגים אותו בצורה שאנחנו יכולים לקרוא. אז כשאני עושה פעולה אחת בסורסטרי, זה משתקף בגיטהאב דסקטופ. כי גיטהאב דסקטופ, כל מה שהוא קורא כאילו את מה שיש על הדיסק, ומציג אותו, ואם אני עושה קומיט, אז הוא עושה פעולה, רושם את זה לדיסק, אחר כך גם סורסטרי רואה את זה, לכן אפשר לעבוד בין התוכנות האלה, מה שנוח לכם, לא צריך להתחיל בגיטהאב דסקטופ, ורק להישאר בגיטהאב דסקטופ. מקווה שלא בלבלתי עם זה, אבל זה נראה לי חשוב להבין. אז בואו נסיים רק את המהלך הזה של השינוי צבע המשוגע שלנו. אני אעשה את זה הפעם מגיטהאב דסקטופ, כמו שאמרתי, אפשר לעבור ביניהם, בין לבין, אבל אם הייתי רוצה לעשות פוש מפה, אני לוחץ על פוש פה. גיטהאב דסקטופ, אני רואה שהיה כתוב פה פאץ', עכשיו זה השתנה לי לפוש אוריג'ן, כי באמת גיטהאב דסקטופ גם מאוד מפשט. הוא יודע שאם יש לי קומיט, שאגב, אם אני רוצה לעשות קומיט בגיטהאב דסקטופ, זה מאוד מאוד דומה, כן? יש פה את השינויים שלי, אני כותב פה איזשהו message ועושה commit, מה שאין פה זה זה את ה-staging, כן? כל, בעצם יש רק את ה-V הזה, V הזה בעצם מייצג את ה-staging, אם היו לי כמה שינויים אז אני יכול לבחור אותם ב-V, אני מעדיף את הדרך הזאת, זה יותר נוח,
אבל הנה, אוקיי, יש לי אחד, נכון, אתם רואים אחד, זה אומר קומית אחד, כן, אני יכול לעשות עוד קומית, אני לא חייב לעשות כל פעם פוש, אבל בתוך העניין כרגע עשינו קומית, אנחנו רוצים לדחוף אותו, אז בואו נעשה את זה מגיט-האב דסקטופ, פוש אוריג'ין, הוא עושה לי פוש אינטו אוריג'ין, ודן. מי שיש לו מבט חד, שם לב אולי שנעלם פה משהו בפינה, זה היה האנדו, GitHub Desktop נותן כפתור אנדו, אבל אפשר להשתמש פה, כל עוד לא דחפתם לשרת את הקומית, לא ניכנס ללמה זה, אבל זה מאוד מאוד קשה לעשות אנדו לקומית שכבר נמצא לא רק על המחשב שלך אישית, ויש סיבות לזה, אפשר גם לדבר על איך פותרים את זה. טוב. אז אני אעשה ריפרש, ואתם תראו עכשיו את הקומית. מעולה. אז שאלות עד כה. אוקיי, אני אנסה אז להזרז, כי אני רואה שאתם בטח מבינים, זה בייסיקס של הבייסיקס, אולי אתם רוצים להיכנס לדברים הטיפה יותר מורכבים, אז בואו, עברנו על קומית, עברנו על סטייג'ינג, פוש ופול עשינו. יש לנו ברנצ'ים, ויש לנו מרג'ים, אז בואו נעשה שלב שלב. בשביל מרג' אני אשתמש בחגל, אז נעשה... רגע, כי אני מנסה לעשות צ'קאוט לך, וזה נותן לי שקיעה. כן, בוודאי שזה נותן לך שקיעה, אני אסביר למה, אבל אני רוצה לעשות את זה בסדר מסוים. אז בואו נתחיל, כאילו בואו נעשה ברנצ'ים, ואז אני אסביר לך למה זה קורה, וזה קשור למרג'ים. אוקיי? Do this. אבל אם אתה רוצה לתקן את זה כרגע, אתה יכול לעשות revert לכל השינויים שעשית, ואז לעשות pull. לא עשיתי שינויים, זה פשוט אני מנסה לעשות checkout, וזה אומר לי שיש כבר main. אתה מנסה לעשות checkout, זה... אתה משתמש בסורסטרי, ואתה מנסה לעשות ככה checkout? כן, בדיוק זה, כן. אז זה לא... checkout לא... אולי אתה מכיר checkout מ-SVN או מאחד התוכנות האחרות, צ'קאוט בגיט זה משהו אחר, וזה לא הדרך שאתה מסנכרן. פול זה הדרך שמסנכרנים, או מרג', פול זה בעצם פאץ' ומרג', לצורך העניין. בואו נדבר רגע על ברנצ'ים, רק כדי שתבינו מה זה ואיך משתמשים בזה. אם אני עכשיו רוצה ליצור ברנצ' עבור פיצ'ר שהוא... אני לא יודע אם אני רוצה אותו, באמת. זה איזשהו ניסוי. סליחה, לפיצ'ר ש... למשל, בפרויקט כיפי שלנו, אני רוצה לעשות שכש... שלא יודע, שיש... זנב כזה לבן לפלייר, סתם. ממציא, אוקיי? עכשיו, אני רוצה לעבוד בברנץ' של הפיצ'ר הזה, גם... כן, סבל. גל, שומעים את ה... לא, זה לא אצלי. זה אצל אורל אביה. אורל, אולי שמעתי דרך הרמקולים? בסדר. אז אוקיי, למה אני רוצה להשתמש בברנץ'? יש מלא סיבות, כאילו זה אפשר להגדיר אינסוף צורות עבודה, אבל אחד ה... אחת הסיבות שאני הכי חושב שמתאים גם לאומנים וגם לכולם, זה בעצם, זה פיצ'רים, כי פיצ'ר ברנץ' זה סוג של ברנץ', זאת אומרת, אני רוצה לעבוד על פיצ'ר, אני רוצה את כל היתרונות של גיט, שהוא נותן לי בעצם את היכולת לעבור קדימה ואחורה בהיסטוריה שלי, ואת היכולת לגבות את זה בשרת, ואת ה... כן, כל הדברים שכתבנו בהתחלה, אבל אני לא רוצה להכניס את הפיצ'ר הזה לתוך ה... בתוך המשחק עדיין, כי אני לא בטוח אם בכלל אני ארצה להכניס אותו, ואם כן, אני לא רוצה להכניס אותו עד שהוא גמור, ובינתיים אנשים אחרים עובדים על המשחק ואני לא רוצה לשבור להם אותם. אז בשביל זה אני אעשה ברנץ', כן? ראינו שממש לפי הגרף שזה מין עושה כאילו איזשהו גרסה של הפרויקט שלי שמבוסס על אותה היסטוריה, אבל שפתאום הם יכולים להתקדם, ואני יכול להתקדם בנפרד, אוקיי? אז יש פה את הכפתור הזה, branch, ואני יכול ליצור branch חדש,
או בואו נראה את זה בגיטאפ דסקטופ, יש לנו פה קרן ברנץ' מיין, ואני יכול לעשות ניו ברנץ' ולתת לו שם. אז בואו נקרא לזה קייל, פלייר טייל. תשאלו בבקשה את המתכנתים של הצוות שלכם, איך הם רוצים שתקראו לברנץ', כי לכל מתכנת יש OCD, וכל מתכנת יש את הדרך שהוא רוצה שדברים יהיו קוראים, בכללי זה נכון, כאילו גם כן שמות של משתנים ווואטאבר, אבל יכול להיות שהוא ירצה שזה יהיה ככה, עם אותיות גדולות, יכול להיות שהוא ירצה שזה יהיה עם אנדרסקור, ויכול להיות שהוא ירצה שזה יהיה עם הקף, אז תשאלו בבקשה את המתכנת המקומי שלכם, לפני שאתם נותנים שמות לברנצ'ים, ואתם מייצרים את הברנץ'. עכשיו, אני רגע לא אעשה את זה, כי עוד אפשרות זה ליצור את הברנץ' גם אחרי שעשיתם את העבודה, אז אני רוצה להדגים את זה. אתם יכולים לעשות, הנה, בואו נעשה את העבודה, בואו ניצור לפלייר איזשהו זנב כזה. הנה, שהוא זנב. אחלה. עכשיו יש לי, אופס. עכשיו יש לי את השינוי, ואם אני משנה את הברנץ' ומייצר את הפלייר טייל, הכל בסדר. הוא אפילו שואל אותי בגיטהאב דסקטופ, leave my changes on main or bring my changes to player tail. אוקיי? אז אני רוצה כאילו לבחור את מה שנכון לי ולהחליף, או נעשה את זה בסורסטרי, branch, tail, ו-working copy parent, זה בעצם אומר אותו דבר, תביא איתי את השינויים, ו-check out new branch, אוקיי. completed with errors, נראה ש-GitHub Desktop הלך ועשה את זה בכל זאת, למרות ש... הוא יצר אותו ואז הוא רצה להחליף אליו, וכשבאתי להחליף הוא שאל אותי, בסדר, בוא נעשה bring my changes. יאללה. עכשיו אנחנו נמצאים בתוך player tail, אם אנחנו מסתכלים בגיטהאב, בסורסטרי אנחנו רואים שיש לנו פה ב-branches, כאילו main ו-player tail, אנחנו עוד לא רואים איזשהו פיצול, כי עוד לא עשיתי commit, אז בואו נעשה את ה-commit הזה, ניקח את ה-player prefab, בואו נגיד added a tail, נעשה commit, נעשה mute ל-url, ומסתכל בהיסטורי, ואתם רואים שלא קרה כלום, נכון? כי בעצם אין פיצול עדיין, יש לי את ההיסטוריה שלי מההתחלה ועד change player color to blue, ואז יש עוד כאילו קודקוד עם added detail, מתחבר לשינוי האחרון הזה, זה אמנם, אתם רואים שמיין הוא עדיין פה, ופלייר טייל הוא פה, אבל מיין הוא פה, זה לא צריך, אין פיצול, כי פיצול קורה רק כשהוספתי קודקוד, גם במיין. אז אם אני עכשיו למשל אעבור פה למיין, בוא נעשה. Changes. ואני אעבור למיין, אני אעשה עכשיו, הנה, אתם רואים שנעלם לי גם הזנב, ואני אחליף את הצבע שלו לצהוב. מצטער שאני לא מאוד יצירתי עם השינויים האלה, אבל כן. אוקיי, אני אעשה פה את הקומיט הפעם, changed player color to yellow, commit to main. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל בסורסטרי, בום, עכשיו בעצם הנה change player color to yellow, זה הגרף הקודקוד הזה, added the tail נמצא בברנץ' אחר, בקודקוד אחר. אוקיי, אז יופי, עכשיו אם אני רוצה לעבוד בטייל, כן, ואני עושה לו checkout, checkout זה כן כאילו צ'קאוט, מקודם ניסיתי לעשות צ'קאוט, פשוט כשאתה עובר בין ברנצ'ים אז טוב לעשות צ'קאוט, זה נכון לעשות צ'קאוט כשאתה אבל מושך דאטה לתוך הברנצ' שאתה נמצא עליו, אז זה לא צ'קאוט. נכנס לזה כבר עוד מעט. אני כזה מסתכל על השעון, מקווה שנגיע להכל. אפשר ללכת קצת יותר אם אתם בסדר עם זה.
אוקיי, אני בפלייר טייל, אני רואה שזה מסומן לי, נגיד שאני אעשה עכשיו, אני חוזר ליוניטי, אני מראה את הטייל, בוא נגיד, הטייל לא מספיק ארוך לי, אני רוצה שהוא יהיה יותר ארוך, אז אני, הפעם, משתמש בזה, אני אעריך אותו קצת, אני שומר, וחזרתי ועשיתי פה את הקומיט, elongated player tail. קומיט, ומסתכל על ההיסטורי. אוקיי, עכשיו, אגב, הגרף הזה מתייחס, כאילו הוא מראה מצד שמאל את הברנץ' שאני נמצא בו. אוקיי, אז אני כרגע נמצא בפלייר טייל, ולכן מבחינת פלייר טייל, ההיסטוריה מהברנץ', מהקודקוד האחרון הזה, elongated player tail, ועל הקומיט הראשון, זה קו ישר, נכון? גם אם כשהסתכלנו על כשהסתכלנו על זה, נכון? אם אני לוקח כל קודקוד, אפילו הקודקוד הזה, ואני מסתכל פעם, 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 זה קו ישר מבחינתו, אחורה, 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 עד שהוא מגיע לתחילת לתחילת הפרויקט. ולכן זה נראה כאילו הברנץ' הוא באורך אחד, כי הברנץ' זה בעצם המיין שלי. אתם רואים עכשיו הברנץ' שאתם רואים פה זה המיין, אם אני אחליף למיין, אז אנחנו רואים, הנה, add tail, ורגע, למה? אוקיי, אולי קבלו חזלה של זה, לא, זה מוזר, רגע, לא עשיתי checkout למיין, עשיתי checkout למיין, שניונת, בואו ננסה שוב, אוקיי, אולי יש לו דרך אחרת להחליט להראות לי branches, אולי זה לפי הכי ארוך, אבל בסדר, לא יפה כמו שקיוויתי, אבל עדיין, אתם רואים שכאילו יש את הברנץ' של הפלייר. בכל מקרה יש לנו ברנץ'. עכשיו גם, בגלל שאני בפלייר טייל, ואני עובד על הפיצ'ר הזה, ואני רוצה עכשיו, אתה יודע, תמידים, סיימתי את היום שלי, ואני רוצה גם לגבות את העבודה שלי, ולא להפריע אבל למיין, אני יכול לעשות פוש של הפלייר טייל לאוריג'ין, וזה ייצור באוריג'ין גם כן ברנץ' שנקרא פלייר טייל, וידחוף אליו את השינויים האלה. כנל פה, בגיטהאב דסטופ זה נקרא פאבליש ברנץ', כן, זה כאילו מייצר ברנץ' חדש בגיטהאב, נלחץ על זה, והוא דוחף אותו, וכשאני הולך לגיטהאב ואני עושה ריפרש, אז הנה עכשיו יש לי את main ואת player tail, ואני יכול לראות אותם בגיטהאב.com. לא יודע אם לגיטהאב יש איזה view יפה של גרף, שאולי שם זה כן יראה יפה, אני לא זוכר, בוא נראה בעצם. two branches, all branches, לא, אין לו איזה גרף יפה. אז זה כן, קיבלתי את הכוח של גיט, מבלי שאני משנה את המיין ומפריע לכולם, ועכשיו בואו נגיד ש... כן, אני תזכרו שבמיין הצבע של השחקן הוא בכלל צהוב ואין לו זנב, ובברנץ' שיצרתי יש לו זנב, הצבע שלו עדיין כחול. אוקיי, אז כאילו קרה פה באמת דברים יוגעים. אגב, מה שעשיתי פה זה נורא והיום. זה שעשיתי elongated player tail, סליחה, זה שעשיתי change player color to yellow על master, זה טעות. זה מוביל להרבה באמת בעיות, וההמלצה שלי זה שברגע שאתם מתחילים לעבוד בברנצ'ים של פיצ'רים, אל תעשו כלום במאסטר, שמבחינתי שמאסטר יהיה רק מרג'ים, רק קומיטים של מרג'ים מברנצ'ים של פיצ'רים, וככה זה יחסוך לכם המון כאב ראש. אתם תוכלו להחליט מתי ואיפה יוצא לכם לעשות מרג' שהוא אולי מסובך. כי כרגע מה שקרה זה מישהו באמת עבד על המאסטר, מישהו הזה זה אני, אני שמיתי את הצבע לצהוב,
באותו זמן יש ברנץ' שכאילו משנה גם כן את, את אותו האובייקט, את פלייר, אז הולכת להיות לי עכשיו קונפליקט. אבל בסדר, בואו נניח שעשיתי את זה ואני רוצה ליישב את הקונפליקט הזה. אז אני נמצא במיין ואני רוצה להביא את הפיצ'ר הזה, את פלייר טייל. אוקיי? אז אני רואה שיש לי פה את פלייר טייל, אני יכול ללחוץ עליו לחצן ימני ולעשות merge פלייר טייל into current branch או rebase current changes onto פלייר טייל, זה אלה שני הדברים שדיברנו עליהם. ובגיט-הוב דסקטופ, אם אני במיין, שאגב במיין, שימו לב שעוד לא דחפתי את השינויים שלי לשרת, זה ניחה, אבל יש לי פה את הברנד של פרטל, אני יכול, לא, רגע, במקום לעבור עליו, אני יכול לעשות לו, choose a branch to merge into main, ואז אני בוחר פרטל, ואני רוצה לעשות merge, this will merge two commits from פרטל into main. רגע לפני שאני עושה את זה, כאילו בואו נבין מה הולך לקרות פה. במיין יש לי את השינוי הזה, כן, שניהם יוצאים מהקומיט הזה, אתם רואים, זה הבסיס של הפיצול. אוקיי? מאז היה בברנץ' טייל שינוי על player.prefab ועוד שינוי על player.prefab, כן, זה הקובץ שהשתנה, ובמיין גם כן היה שינוי על פלייר פריפה. בקיצור, עשיתי שינויים באותו קובץ. זה אומר שכשאני הולך לעשות מרג' הולך להיות לי קונפליקט, כי קונפליקט זה פשוט אומר יש קובץ ששני אנשים או שני ברנצ'ים שינו אותו. אוקיי, אתם מוכנים לרגע האמת? נעשה פה right click. Merge player tail into current branch. Are you sure? אוקיי, ו... אוקיי, מה קרה פה? גיט עשה את זה בצורה אוטומטית, הוא יישב לי את הבעיה בצורה אוטומטית. איך הוא הצליח לעשות את זה? אם נסתכל גיב שוב על השינויים שעשיתי, לא רק על הקובץ, אלא נסתכל ממש על, על השינוי הזה פה בקובץ, אתם רואים שכשהוספתי טייל, זה הוסיף שורות, מהשורה השלישית לשורה ה-84, וגם כן הוסיף לי שתי שורה אחת לשורה 113. כששיניתי את הצבע לצהוב, אז זה עשה שינוי בשורה 76. גיט מספיק חכם כדי להבין, בזכות גם הקונטקסט הזה, הוא רואה שיש פה טן טן טן, הוא יודע שזה מכניס שורות כאילו, אז שורה 76 נהיה שורה 76 פלוס השורות שהוסיף, והוא בעצם ידע לעשות את השינויים, לקחת, בגלל שהוא ראה שלא שיניתי את אותו שורה, אז אין לו בעיה, הוא רואה שאני פשוט מוסיף פה, משנה פה, הוא לוקח את השינויים מהברנץ' הזה, ומייצר פלייר פריפאב חדש, שיש את השינויים, בואו נסתכל ביוניטי, בום, יש לנו שחקן צהוב עם זנב. איזה יופי, כן? כשזה קורה, דגש על כש, זה קסם. לא תמיד זה קורה, לפעמים יש קונפליקט יותר רציני, וננסה לגרום לאחד כזה מאוחר יותר. אבל הנה, אתם רואים שהברנד שלי נכנס בחזרה למיין, כן? בעצם מה שקורה פה זה שנוצר פה קומיט חדש, שיש לו שני אבות. יש לו אבא שזה change player card data, ויש לו אבא שזה elongated player tail, שזה כאילו הגיע מהברנץ' הזה, ובעצם הקומיט החדש הזה, אם נסתכל בו, אז יהיה בו גם את השינויים, גם את השינויים של הברנץ' הזה, וגם את השינויים של הברנץ' הזה, לפחות אמור להיות, פשוט לא רואה פה, אוקיי. בגלל שבעצם אני עשיתי את זה לתוך מיין, מה שהוא עושה זה שהוא לקח רק את השינויים. זאת אומרת, הוא לא היה צריך להראות לי, הוא לא יראה לי פה את השינוי ל-Yellow, כי השינוי ל-Yellow כבר קרה במיין. מה שהיה שונה בברנץ' של פלייר טייל, את זה הוא הביא לפה. אז ממש את שני הברנץ'ים האלה, כאילו גם את השינוי הזה, וגם את השינוי בשורות האלה, הוא כבר הכניס אותם. אתם תראו שכאילו האורך שהסקייל זה 1.9 ולא 1, כן, אם נחפש את זה פה, הנה זה 1.9. קיצור, הוא לקח את כל השינויים ועשה אותם בברנץ'.
אוקיי. אז עשינו פה ברנץ', עשינו פה מרג'. עכשיו, אני רוצה להראות לכם גם ריבייס, ואני רוצה שנראה את זה אצל גל. אבל לפני זה שאלות, חיסינו פה הרבה. בסדר. אז גל, בואו נעשה פה ניסוי. בואו תשתף את המסך שלך. רק שנייה. ואני אתן לך רגע הרשאות לעשות את זה. צריך לעשות אותך co-host, אז בבקשה. Got the power. אוקיי. Okay. שנייה. אחלה. עשיתי אגב בנץ' חדש, ניסיתי. אם תעשה פאץ' אני חושב שתראה אותו. דחפת אותו כבר, אני רואה שדחפת אותו לאורי. בסדר, זה מגניב, אבל אני רוצה להראות את הריבייס אצלך קודם כל. אז אני רוצה שתלך למיין. וכרגע המיין שלך זה change player color to blue. יש לך את יוניטי? כן, יש לי את זה. כאילו, השאלה אם אתה רוצה לעשות, אפשר גם לעשות שינוי פשוט לקובץ אחר דרך טקסט, כאילו. שאלה אם מה שאתה מעדיף. אוקיי. אגב, יש לי כמה מסכים, אז אם אני... אם אתם לא רואים, תגידו, נשכח. רואים? מגניב, אוקיי, קול, אז יש לנו את הפלייר. אז בוא נעשה כזה דבר, תוסיף, תלחץ על פלייר ותעשה שכפול. תעשה קונטרול D, או דופליקט, כאן. תזיז את הוצאת ימינה. מעולה, תשמור את הסצנה. ותחזור לסורסטרי. אוקיי, אז תלך כאילו, יש לך, אתה יכול להישאר בהיסטורי תאפלס, אבל אני רוצה שתעשה קומית של הסאמפלסין.unity. אז יש לך... זה סטייג' אותו כולה. לא את הכל, בבקשה, כי יש שם קבצים, זה תמיד, זה ממש חשוב. אם אתם מעצבים, זה לקח לי, כאילו, אני מסביר את זה לכל מעצב שאני עובד איתו, אבל תנסו לא לעשות קומיתים על בליינד. אנחנו, כאילו, אנחנו רוצים שלא תשתמשו בכלי הזה, כאילו... כאילו, אוקיי, זה הסטפ שאני צריך לעשות, אלא יש פה, תהיו מיינדפול. זאת אומרת, אתה רואה פה unstaged files, תקרא את הקבצים ותראה איזה קבצים באמת קשורים לשינוי שאתה רוצה לדחוף. כי אתה הולך לרשום פה הודעה של duplicated player, אבל אתה רואה פה שיש כאילו שלושה קבצים שהשתנו, אחד מהם זה הסאמפל סין, השני זה project version, והשלישי זה VS config. אוקיי? Project version זה בגלל שפתחת את זה בגרסת יוניטי אחר. כן. אני לא רוצה שבקומית של duplicate player יהיה לי את הקובץ הזה, כי זה לא רלוונטי. אם זה חשוב לדחוף את זה, אתה יכול לדחוף את זה בקומית אחר שקוראים לו ככה. הסיבה לכך זה כי בהמשך נגיד שduplicate player גרם לאיזשהו bug, אני יכול ליצור קומית שהוא revert של קומית duplicate player כדי לפתור את הבאג, אבל אז זה גם יעשה revert לקובץ הזה שלך. אז זה יכול לחוץ פלוס רק של הקובץ sample scene. שאני ניסיתי לעשות בלי להתייחס לאלה, כאילו, הוא תמיד אמר לי לעשות או דיסקארד או רימוב, אז להשאיר את זה ככה או לעשות דיסקארד? כן, זה בשביל שתוכל לעשות פול או משהו, אז אתה באמת תצטרך, כאילו, שיהיה לך clean working tree. אבל בינתיים נשאיר את זה ככה. אוקיי. Duplicate player, מעולה, אל תעשה פוש מיד, לא, אל תעשה, כן, קומית. כן, קומית. אוקיי, תסתכל בהיסטורי. עכשיו, יש לך בעצם... קומיט שהוא כאילו, הוא לא קשור לפלייר, זאת אומרת, ליצור עכשיו מרג' בין ה... סליחה, לא ליצור, כאילו, כן, תדמיין יש פה כאילו קטע שכאילו קצת שובר את הראש, אבל בואו ננסה להבין אותו. הפעולה פוש, סליחה, הפעולה פול, זה חיבור של שני פעולות, אוקיי? זה fetch ו-merge, אוקיי? fetch זה אומר, בוא תמשוך מהשרת את כל השינויים,
אוקיי? ובעצם, כאילו, כרגע יש לך את origin main. ה-origin main שאתה רואה פה, הוא הרי לא באמת מה שיש על שרת. על שרת יש עוד כמה קומיטים שאני עשיתי, שאני לא בטוח אם דחפתי אותם, אז אולי כדאי שאני אעשה את זה רגע לפני ש... בואו אני אדחוף את זה רגע. באמצע הסבר, אני יודע, בסדר? אוקיי. Origin main זה branch לוקלי אצלך, נכון? בתוך הריפוזיטורי שיש לך מקומית על המחשב, יש branch שנקרא Origin main, שהוא משקף את מה שהיה באוריג'ין כשעשית פעם אחרונה פול. אבל הוא כבר לא מעודכן. עכשיו, אם תעשה fetch, שזה בעצם חצי מפעולת פול, אוקיי? אז הוא יראה לך שאוריג'ין מיין, פתאום אתה רואה עכשיו את הקומיטים שלי, נכון? וזה כאילו עכשיו ברנץ' נפרד. ואז אם אתה עושה מרג' של הברנץ' הזה לתוך המיין, זה כאילו עשית פול, נכון? כי זה בעצם לקחת את הברנץ' שלך מיין, יש את הברנץ' אוריג'ין מיין שיש לו עוד קומיטים ועשית מרג'. אבל אני לא רוצה שתעשה פול, כאילו שתעשה מרג' כי זה סתם, זה ייצור לך עוד קומיט שנקרא מרג' ברנץ' אוריג'ין מיין אינטו מיין. בגלל שהיה לך קומיט, זה ייצור את זה אוטומטית. אבל במקרה הזה, אנחנו יודעים שדופליקייטד פלייר זה על קובץ אחר, אוקיי? ומה שיש בשרת הוא על פלייר, ולכן אני רוצה לעשות ריבייס, שריבייס ישמור לי יותר ניקיון בזה. מה זה אומר ריבייס? ריבייס אומר שכאילו, זה אומר לגיט, תדמיין שהקומיט שלי שאני עוד לא דחפתי, שים אותו רגע בצד, ואז כאילו תעשה פול, ואז בעצם פול רגיל שאתה עושה בלי שיש לך קומיטים, הוא נקרא מרג' פאסט פורוד, זה בעצם פשוט מוסיף לך את הקומיטים, ורק אז תעשה בחזרה את הקומיט שלי. כאילו, זה כאילו עושה לך אנדו לקומיט, עושה פול, ואז מכניס את הקומיט שלך בחזרה, ואז כאילו עשית את הקומיט שלך רק אחרי שהשינויים קרו בשרת. זה מאוד מאוד שימושי, אני מקווה שאתם כאילו מבינים מתי זה יהיה שימושי, אבל בעצם, רגע, תן לי לדאוג בסורסטרי איפה יש את האפשרות. כן, אוקיי, פשוט תלחץ על פול, והוא יקפיץ לך חלון, בחלון הזה יש לך שם למטה, Rebase instead of merge. אוקיי. ואז אתה עושה פול, בדיוק. אוקיי, cannot rebase, because you run stage changes, זה בטח מה שקיבלת מקודם. זה אומר, הוא לא אוהב לעשות שינויים כשיש לך unstage, אז באמת כאילו תעשה להם discard למה שיש לך ב... או שאתה יכול לעשות להם קומית. עוד אפשרו זה לעשות להם קומית, אבל אני לא רוצה. כן. ספציפית לפרויקט ורז'ן, הייתי עושה לזה ignore מתישהו, אבל זה בהמשך. תעשה לזה... לא... כן, רימוב. עשיתי רימוב. לא רימוב. לא היה לי דיסקארד, זה היה... זה היה... זה היה שני. אפור, כאילו. עשה דיסקארד. עכשיו לעשות דיסקארד, טוב. כן, אתה רוצה שלא יהיה לך כלום ב-unstaged files. יופי. עכשיו אתה יכול לעשות את הפול, תעשה את הריבייס, בואו נראה איך זה נראה בהיסטורי. אוקיי? אתם רואים שבעצם יש לך את הקומיטים, יש לך change player color to blue, change player color to yellow, elongated player tail, merge branch player tail to main, ואז יש לך את הקומיט duplicated player, כאילו שהוא קרה אחרי, כאילו ש... הוא קיבל את כל השינויים, ואז עושה. הרבה פעמים כאילו מישהו עובד, עושה פוש, אתה... אחר כך אתה כאילו, הוא אומר לך, תעשה משהו, אתה כאילו עובד בבית, אבל שכחת לעשות פול לפני שהתחלת לעבוד. אז זה מאוד מאוד שימושי לעשות את הריבייס הזה, ובעצם אתה יכול כאילו לקבל כאילו את מה שקרה בעבר, בדיוק כמו שעשינו עכשיו, ואז רואים את זה בצורה לינארית, בלי עוד איזשהו מרג' מזבל. אוקיי. טוב, השעה 7:30, אז אני כאילו... מן הסתם זה יותר... והנה אתה רואה גם את הדופליקיישן שלך יחד עם השינויים של הטייל. השעה 7:30, אני יכול להמשיך עוד איזה חצי שעה, אם אתם רוצים, אבל לדעתי זה גם מכסה ממש את הבייסיקס
למי שפה ומקשיב וכאילו זה. אז לפני שאני ממשיך למרג'ים יותר מסובכים, עוד זה, האמת, תעשה רגע סטופ שר, יש לי עוד שקופית אחת להראות לכם, ואז אני אשחרר את מי שרוצה ללכת, ואז נוכל גם להמשיך קצת. אז בוא נעשה ככה. אוקיי, שקופית אחרונה לפני שנשחרר, זה עוד כמה פקודות שלא אמרתי בהתחלה, אחת מהן כבר חיסינו שזה fetch, check out, כאילו אני רוצה שפשוט תכירו את המונחים האלה, כי הם מאוד מאוד שימושיים, תחפשו אותם בהזדמנות כאילו בזמנכם הפנוי. check out, במילה אחת אני אגיד כל אחד, check out זה אומר פשוט להסתכל על snapshot של commit ישן, מבלי שאתה משנה את כל הכאילו repository להיות ככה, אלא פשוט מין כזה, להסתכל על snapshot ישן. diff, זה פקודה שמשווה בין דברים, ראינו את זה בפועל כאילו כשהסתכלנו על, כאילו זה בעצם הדיף שבין, כן, שבין הקומית הזה לקומית הזה, אבל אפשר לעשות דיף גם על כל מיני, כאילו בין קבצים, בין תיקיות, בין ברנצ'ים שונים, כאילו מה שבא לכם כדי להבין יותר טוב מה הברנצ' עושה. כל התוכנות עושות דיף לפעמים אוטומטית, ולפעמים יש גם זמנים שתרצו לעשות זה בקומנד ליין, וצ'רי פיק, זה דרך לעשות, אם אתם נגיד בברנץ' אחר, ורוצים להביא רק אחד מהקומיטים מהברנץ' הזה, לברנץ' אחר, מבלי עכשיו לעשות מרג', מבלי לעשות ריפס, פשוט לוקח את אחד מהקומיטים, צ'רי פיק מה שהוא עושה, הוא לא לוקח ממש את הקומיט, הוא פשוט משכפל אותו, אז הוא משכפל את כל השינויים שהוא רואה בקומיט הזה, ושם אותם בברנץ' שלך, אז זה גם כן מאוד מאוד שימושי, אז זה טוב להכיר. כמה best practices שהם אולי יהיו קצת high level, אבל תפרידו לוגית את האחריות, אם שני אנשים עובדים על אותו קובץ ועושים מרג'ים, כנראה שכבר עשיתם איזשהו טעות בתכנון, רוב הזמן אתם לא תצטרכו שיהיה לכם בכלל כאילו מרג', אם תוכלו לעבוד תמיד בריבייס יהיה לכם יותר טוב, או מרג' מברנצ'ים, אבל אם יהיה לכם קונפליקט, תשאלו את עצמכם קודם כל אם הייתם יכולים להפריד את העבודה וכאילו להגיד, בן אדם הזה עובד על החלק הזה, בינתיים, בזמן שעובד על זה, מישהו אחר רוצה לעבוד על זה, אולי שיעבוד על משהו אחר בינתיים. זה יהיה לכם יותר קל מאשר לעשות ניהול קונפליקטים. מה שאמרתי מקודם, לא לעבוד ישירות על מאסטר, זה מאוד יעזור, אבל stay close, הכוונה, תעשו הרבה, כאילו תעשו מרג'ים הרבה, ברגע שיש לכם קוד שעובד, או אסטים שאתם רוצים להכניס, תעשו מרג', אחר כך אפשר להמשיך לעבוד על הברנץ' ובהמשיך לעשות עוד פעם מרג', אבל זה מאוד טוב לעשות מרג' חזרה למאסטר כדי שכולם יהיו מסונכרנים, וגם כן לעשות בחזרה, אפשר לעשות ריבייס ממאסטר, שזה בעצם אומר, היו שינויים ואני רוצה לקבל אותם, אז קיצר, תשאלו את המתכנת המקומי שלכם איך לעשות את זה, אבל זה המצא שלי כאילו להישאר קרוב למאסטר, אבל לא לעשות קומיטים ישירות על מאסטר, כמעט אף פעם. ולבסוף, משהו שבעצם שעשינו עכשיו ביחד, זה את קודם כל fetch, תבדקו לפי ה-fetch, אם אתם יכולים לעשות ריבייס, כי אין פה קונפליקט, אתם יכולים גם לנסות לעשות ריבייס, וגיט יזהיר אתכם, ויגיד לכם, אני לא יכול לעשות ריבייס, כי יש פה כאילו שני, כאילו אותו קובץ שהשתנה, אני לא יכול לעשות את זה, אתם צריכים לעשות מרג' ולעשות קונפליקטים, אבל כאילו אם אתם יכולים לעשות ריבייס, בקומנד ליין זה נראה ככה, או בגיט, סורס קונטרול, סורס טרי זה נראה ככה, בגיטהאב דסטופ אי אפשר לעשות את זה נראה לי, ממה שאני מכיר, אולי כן, הנה זה, כאילו, אני לא שווה עכשיו לחפש, אבל לא, הוא פשוט עושה פול מבלי לשאול, אין דרך בגיטהאב דסטופ, אז best practices, זהו, אני אכנס אתכם יותר לעומק על מרג'ים מפחידים, אבל שאלות מאנשים שאולי רוצים ללכת, ראו עכשיו הרבה דברים, וכאילו, אתם מכירים אותי, אני פה לענות לכם לשאלות גם אם אתם זה, אני מאוד מאוד מקווה שזה נותן לחלק מהארטיסטים פה את ה...
את קצת יותר ביטחון לעבוד עם גיט, ואני מאוד מקווה שתבקשו מהצוות שלכם ומהמתכנת שיצר את הגיט, שיכניס אתכם לרפוזיטורי בגיט-האב, שתעשו לזה קלון, תתחילו לעבוד ישירות בתוך גיט, תעשו קומיטים, תעשו פושים, ואם אתם, אם עולה לכם בעיות, קודם כל תשאלו את הראש, כאילו את המתכנת שאחראי, ואם יש לכם בעיה, אתם יכולים לבוא אליי, אבל שאלות כאילו על ה-big picture, יש לכם? אמיר, כשעושים רוורט לשינויים מסוימים, מה שקורה בעצם הוא דורס את הקבצים לפי הצ'יינג' האחרון, או שהוא בעצם לוקח, שולף את זה מתוך השרת שלו ופשוט מכניס את הפוש האחרון? כאילו, איך לא מתנגשים ב... אם אני רוצה כאילו לעשות רולבק לאיזה משהו? שאלה טובה, אז... רק רגע, אני רואה ש... איריס כתבה, תודה איריס, תודה שבאת. אוקיי, לגבי ריברט, אז בגיט ריברט זה שם לקומיט מיוחד. רולבק זה ריסט בגיט, אוקיי? אתה יכול כאילו להגיד, נגיד שלא דחפתי, ברגע שדחפת מאוד קשה לעשות ריסט, נגיד שלא דחפתי, הזמן היחידי שאתה יכול לעשות ריסט אחרי שדחפת זה אם אף אחד אחר לא דחף משהו נוסף, כי אתה בעצם הולך לשנות את השרת, וזה מאוד מסוכן אם אתה משנה את השרת אחרי שאנשים אחרים עשו משהו. אבל נניח שאתם יכולים לעשות ריסט, ריסט זה אומר כאילו מה שאתה מתאר של כאילו, במקום שהאוריג'ן מיין יהיה, כאילו במקום שהמיין יהיה פה, זה יהיה פה. כן, אני רוצה כאילו לעשות undo למרג' הזה, או undo לצ'יינג' פלייר קל אריאלו, ואני רוצה לחזור לפה, אז אתה יכול לעשות בעצם ריסט, לקומיט הזה שזה יהיה כאילו סוף הברנד שלך. שוב, מאוד קל לעשות את זה כשאתה לא עשית שום פוש והכל לוקלי, מאוד קשה לעשות את זה ברגע שעשית פוש. מה שאולי אתה מתייחס אליו זה ריברט, שריברט זה שם לקומיט שמה שהוא עושה הוא מסתכל על הדיף ועושה הפוך, אוקיי? אז אם הוא רואה ש... זה השתנה מ-111 ל-0.075, אז הוא יעשה קומיט, שבקומיט הזה זה פשוט משנה מ-0.75 ל-1.1, אוקיי? כמובן שאם הקומיט שלך הרבה יותר מוסבך ויש בו הרבה יותר אסטים, זה נראה משמעותי שאתה יכול בלחיצה אחת לעשות ריברט. גם הרבה, זה גם עוד סיבה למה זה ממש ממש חשוב שהקומיטים שלכם יהיו נקיים, שיהיה בו רק באמת את מה שכתוב שיהיה בו. אם אתם כותבים change player color blue, אבל גם באותו זמן אתם הכנסתם איזשהו קובץ של כאילו שינוי גרסה לפלאגין, זה יכול להיות מאוד מבלבל אם באחר כך אתם באים לעשות revert, ולא מסתכלים על השינויים וכאילו, או לא רואים את השינוי הזה, כי הוא יעשה revert גם לזה. אז הנה לדוגמה, בואו באמת... בואו נעשה revert to change player color to yellow, שזה ישנה אותו בחזרה לבלו, אז אני לוחץ עכשיו אני ימני על הקומיט הזה, ו-reverse commit, okay, הראשון אומר to create a new commit, reversing all the changes in selected commit, yes, והוא יצר לי בעצם commit חדש, revert change player color to you, אם אתם רואים שזה הפוך, ואם אני הולך ל-unity, חזרתי לבלו. אז בעצם בהיסטוריה שלי, יש עדיין את השינוי ל-yellow, ואת השינוי חזרה לבלו. זה מה שהריברט הזה עושה. אתה לא יכול למחוק את ה-Yellow. אתה יכול. אם אתה ממש ממש מתעקש, יש דרכים לעשות re-write ל-history. אם אתם רוצים, תצפו לזיו הזה ששלחתי פה בצ'אט. יש לו 4 סרטונים, הסרטון הרביעי זה בדיוק על הנושא הזה. אז זה מעניין. אבל רוב הפעמים מה שתרצו לעשות זה זה. זה כאילו, ריברט לשינוי בצורה קלה, אבל עם שמירה על ההיסטוריה כדי שתדעו למה אתם... שם זה אומר שהיה לכם שינוי משמעותי. כאילו, ניסיתם משהו, לא עבד, שיניתם חזרה, אתם יכולים לראות את המהלכים האלה בגיט, ולהבין מתי ולמה זה קרה. שאלות נוספות? עוד אחד מדהימה. לא, זה היה בי. זה היה בי. תודה. בכיף. עוד שאלות? אוקיי, אז בואו נמשיך.
אז נראה לי מה שכולכם רוצים לעשות, לעשות פה מרג' קונפליקט. הנה, אפילו הכנתי מראש את המצגת, את השקופית, למרות שלא שמתי פה שום דבר, אבל ידעתי שנדבר על זה בסוף. אם אני טועה ואתם רוצים לראות משהו אחר או לדבר על משהו אחר, תגידו. אז אוקיי, אז גל, אתה מוכן לעזור שוב להיות גיני פיג? גיני פיג is my middle name. מעולה. זה, אתה נמצא כרגע במיין ואתה מעודכן. בואו אני... בואו נראה לכם רק ריסט גם כן, אם כבר... תראו, אני לא דחפתי את השינוי הזה ואני לא רוצה סתם לדחוף את השינוי ל-yellow. כאילו נגיד, אוקיי, הראיתי לכם את זה כדוגמה, אני לא... לא באמת רוצה, אז אני יכול לעשות פה reset current branch to disk commit, אוקיי, זה ה-reset. אז אם אני עושה את זה, יש לו כמה, יש לו soft mixed ו-hard, זה מתייחס ל-local changes, זאת אומרת, אם כאילו, אם יש לי שינויים פה שאין לי כרגע, אז זה מתייחס למה לעשות איתם. אז אפשר לשמור אותם, אפשר... לא בדיוק ממזו, או אפשר פשוט לעשות hard, hard risk, זה פשוט באמת אומר, תחזיר אותי כאילו למה שהשרת רואה בקומית הזה. בדרך כלל אני עושה hard, אם יש לי איזשהו משהו שבלוקל אני מעדיף לעשות לו stash. Using hard risk, not what's called changes, כן. והנה, חזרנו למרג' הזה, חזרנו לשחקן צו. אוקיי, וואי, משהו ששכחתי להוסיף למצגת זה סטאש. סטאש זה ממש שימושי, ממש שימושי, אבל אולי זה לסדנה הבאה. טוב, אז... רגע, יש לי שאלה לפני. שנינו עבדנו על מיין, ואצלי במיין יש את הדופליקטד לייר, שלא עשיתי לו פוש. אז מה, אז פשוט לעשות איזה פוש ולקבל זה טוב? אז או שתעשה לו פוש, או שתעשה לו ריסט, מה ש... זה לא, לי זה לא כזה, בוא תעשה לו פוש, תוודא שפוש עובד לך, זה ניסיון טוב. אוקיי, סבבה. הלאה. סבבה. עשית לו פוש, הוא הצליח? כן, הצליח. אוקיי, האמת שזה נותן לי גם הזדמנות להראות לכם, שאם אני אעשה עכשיו פול, כאילו אני יכול גם לעשות פאץ' קודם כל, בואו נראה שזה, הנה הדופליקטד פייר. אם אני עושה פול, ואני לא לוחץ ריבייס, עדיין לא ייווצר לי מרג' קומיט, והסיבה לכך זה שיש דבר כזה שנקרא מרג' פאסט פורוורד, שבעצם הוא רואה שאם, אתה יודע, אם אין לי איזשהו פיצול ואין לי סיבה על זה, אז הוא עושה מרג' שפשוט באמת הוא כמו ריבייס, הוא פשוט, כאילו, פשוט מוסיף את הקומיט שגל עשה אליי, ואתם רואים אפילו שיש פה אופציה לבטל את זה, כי create a new commit, even if fast forward is possible, אני לא רוצה, אני רוצה שזה יעשה fast forward, fast forward זה ממש כשמו כן, כן? אני, לי אין שום שינויים, לגל עשה שינוי, אז אני פשוט רוצה לעשות fast forward לשינוי של גל, אין לי שום שינויים, אז נעשה פול, ואז הברנד שלי מתעדכן, מבלי שזה עשה איזשהו מרג' של origin main לתוך main. סבבה? אוקיי, בואו נחשוב איזה קונפליקט אנחנו רוצים לעשות. אפשר ששנינו נשנה את הצבע, זה נראה לי הכי... Okay. הכי פשוט. אז גל, בוא תיכנס לפלייר, תיכנס לתוך הפריפאב. אוקיי? ואני אשנה את הצבע ואתה משנה את הצבע. כן. אחלה. בואו נשתנתכן שזה לא יהיה בדיוק אותו צבע, אני אעשה סגול. שיט, אני עשיתי סגול, רגע, אני עושה ירוק. Great mind thinks alike. כן, זה גם, זה הפוך מצהוב פשוט. כאילו בקולר וויל. אוקיי, שנינו עושים שינוי לאותו שורה. אני רושם לי changed
layer color to yellow, לא, to purple, סליחה. אני עושה לו stage, commit, ואתה גם כן עושה commit. רגע, אני צריך רק להוריד את השני האלה, נעשה למריגע. עשיתי קומיט. אוקיי, עכשיו אני אשמח שתעשה בעצמך פוש, ככה שהקונפליקט יהיה אצלי ואני יכול להדגים אותו, אלא אם כן אתה רוצה ממש להיות גיניפיג ולסיים את הקונפליקט, מה שאתה מעדיף. אני אתן לך לתקן את זה. סלם. אוקיי, עשיתי פוש. אוקיי, אז עכשיו בואו נעשה פאץ' כדי שנראה את זה לפני. הנה, אני רואה שיש לי את ה-Change Player Color to Purple, Change Player Color to... זה לא מקובל עליי, אגב. אם היית בצוות שלי, הייתי צועק עליך שלא רשמת איזה צבע. טוב לדעת. מה זה? טוב לדעת. כן, כאילו אני ממש פדנט בעניינים האלה, ממש חשוב לי שזה יהיה ברור, כי כשאתה מסתכל חודשים אחורה, דוגמה פה, כן? Main menu reacts to button presses fixed highlighted animation, כאילו אני ממש מבין מה קורה שם, אבל בסדר. אוקיי, change player color to, עכשיו אני אעשה לעשות pull, ואני, אני חושב שהוא לא ייתן לי, אבל כאילו, בוא ננסה. כאילו, זה אמור לא לתת לי. אוקיי, מעולה. Merge conflicts. You now have merge conflicts in your working copy that need to be resolved before continuing. You can do this by selecting the conflicted files and using the option under Resolved Conflicts menu. Great. אז מה קרה פה? כרגע אני במצב מיוחד בגיט שנקרא merge, אני באמצע merge, אוקיי? Okay? אם אני בקומנד ליין, כאילו, אפילו נראה לי יש פה... בטח בסורסטרי, abort merge, אני לא יודע אם יש את זה, אבל כאילו, אפשר לעשות לזה abort, ממש כאילו, להגיד לגיט, תפסיק את המרג' ואז הוא כאילו, הוא בעצם יחזור ללפני שלחצתי על פול, אני יכול להדגים את זה, אני יכול לעשות בטרמינל, אופס, אני יכול לעשות גיט, merge abort נראה לי. כן, והנה, תראו, זה חזר. זה חזר להיות במצב כאילו לפני שעשיתי טיפול. אוקיי, מאוד מאוד שימושי אם אתם נתקלים בקונפליקט שהוא ממש קשה ליישם ואתם מעדיפים אולי פשוט להתחיל מההתחלה, פשוט תעשו abort ותתחילו מההתחלה, או אפילו אם בא לכם לעשות עוד איזה commit כדי שהקונפליקט יהיה יותר קל, לפעמים עושים את זה. אז זה טוב לדעת. אני לא יודע אם יש כאילו דרך לעשות את זה. בוא נתחיל שוב את הפול, נגיע למצב קונפליקט, אנחנו עכשיו באמצע מרג'. אם יש לי... כאילו, יהיה טוב אם יהיה פה איזושהי פקודה שפשוט עושה את זה ישירות בתוך SourceTree, אבל... אם יש, אז אולי נחפש אחר כך בגוגל. אבל מה יש לי פה? אוקיי. הוא בעצם, שימו לב, יש לי כאילו uncommitted changes, אני יכול לראות את זה גם בפייל סטטוס, ויש לזה סימן קריאה ליד. אם אני מסתכל ב-GitHub Desktop, אז גם כן, יש פה resolve merge conflicts. עכשיו, GitHub Desktop לא נותן לי... הוא מציע לי לפתוח את זה ב-Visual Studio Code, שזה דרך ממש לא נעימה לעשות את זה, או ב-Command Line או ב-Tool of Your Choice, והוא לא נותן לי לעשות commit, הוא כן נותן לי אבל לעשות abort, שזה מעניין. אז הנה, כלים שונים לסיבות שונות. אבל הנה, שניהם זיהו שאני באמצע מרג' ושיש קונפליקט. GitHub Desktop לא נותן לי ליישב את זה בכלל, אומר לי, תיישב את זה חיצונית אליי, לא מעניין אותי. SourceTree אומר לי, הנה, אני אעזור לך ליישב את זה. ואם אני לוחץ על הקובץ, לא משנה איפה, כן משנה איפה, אבל בואו נעשה את זה בעצם
אופס. אוקיי. אז קודם כל בוא נראה כאילו מה זה מבחינת גיט קונפליקט. הוא בעצם ראה שיש פה באמת כאילו את השורה הזאת end.color, נכון? שיש בו שני גרסאות, אוקיי? והוא אומר, אני לא יודע ליישב את זה, אני לא יודע האם לקחת את זה או לקחת את זה, או לעשות איזשהו שילוב של השניים, אולי אתם בכלל שניכם באמת צודקים ואנחנו רוצים לעשות מין סגול ירוק כזה, ולקחת את שני ה-values. אבל מה שהוא כן מראה פה זה כמה קבצים, כאילו ממש אם אני אפתח את הפלייר פריפאב, הוא ממש רושם לי את זה בתוך הקובץ, הרי קובץ טקסט, אם אני אפתח את זה ב... בואו נפתח את זה כאילו בתוכנה אחרת, ב-VS Code, טקסט אדיטור, אוקיי, זה הקובץ שלנו, זה הפלייר פריפאב, ואתם יכולים לראות, טוב, VS Code גם מראה את זה בצבעים, אבל זה טקסט, כי אם אני פותח את זה בטקסט אדיט, שזה גם משהו שאני יכול לעשות, נוטד כאילו, טקסט אדיט, כן, הרי זה קובץ טקסט, ואני יכול לראות פה שהוא הוסיף, גיט הוסיף לי את השורות האלה, אוקיי? Head, תם, ואת... זה, אוקיי. זה שלוש שורות שגיט הוסיף. לא דיברנו על head האמת, או על hashים, אבל זה פשוט שמות של קומיטים. זאת אומרת, כל קומיט, אמנם יש לו, כן, יש לו את הדיסקריפשן הזה, אבל יש לו גם hash, אתם רואים כאילו, אתם רואים את זה פה מימין. זה איזשהו unique identifier שככה גיט מתייחס לקומיטים לפי כאילו איזשהו ID. זה משהו ממש ממש ארוך, אבל אפשר גם להתייחס לשש הראשונים. זה איזשהו aside. לפעמים גם אתם תראו ששמות כמו head. Head זה pointer, head כאילו זה הקומיט הכי אחרון של הברנץ' שאתה נמצא בו. כן, בגלל זה כאילו אתם רואים origin main ו-origin head, אז זה אותו דבר לצורך העניין כרגע, לא משנה, אבל מזה אנחנו מבינים, אוקיי, head זה בעצם השורה שנמצאת ב-head, אוקיי, של origin, שזה השינוי של גל, אוקיי, ויש לנו את 842, שזה הקומית של, סליחה, לא, סליחה, 842 זה הקומיט של גל, head במקרה הזה זה ההד שלי, לא ההד של origin, זה ההד של, של שלי, שלא רשום פה, הוא לא רשום פה בתוך SourceTree לצערי, אבל זה כאילו main, זה דרך, כאילו הנקודה הזאת בצורך העניין זה ההד, זה פשוט לא רושם לי head, אבל הנקודה הזאת זה head, אז זה ההד שלנו, זה קומיט DA, הוא לא רושם לי קומיט DA, הוא רושם לי כאילו הד, וזה השינוי שלי, אוקיי? הוא שם לי ממש את השינויים האלה בקובץ, עכשיו אם הייתי רוצה, אני יכול לערוך עכשיו את הנוטפד הזה, וליישם ככה את הקונפליקט, ולהגיד, אוקיי, אני רואה שיש פה את השינוי הזה, את השינוי הזה, אני רוצה רק את השינוי שלי, אז אני פשוט אמחק את כל השורות, כן, האלה, אני אשאיר את זה, אני אעשה סייב, גיט יראה שאין עוד, מה? נוטפד גרוע, גיט יראה שאין עוד, אין עוד את השורות האלה שמדגישות שלו שיש קונפליקט, והוא יגיד לי הכל בסדר. בגלל שהוא יודע שבמצב מרג' אז הוא ייתן לי לעשות את הקומיט ונמשיך הלאה, אני לא אעשה את זה כי אני רוצה להראות את היישומים כאילו האחרים. אוקיי, אז עוד אפשרות, זה בתוך SourceTree, להסתכל על הקובץ, לחצן ימני, סליחה, אני צריך להיות ב-uncommitted changes שלי, איפה שיש את הסימן קריאה, לחצן ימני, ופה יש לי resolve conflict, ובעצם SourceTree נותן לי כמה אפשרויות נחמדות. והנה מצאתי איך לעשות abort למרוג' גם כן. לדעתי זה יעשה את זה. אז אופציה אחת, launch external merge tool, יש כאילו כל מיני כלים גם חיצוניים שאנשים מעדיפים, לא ניכנס לזה, אבל אפשר להגדיר את זה. ואלה שני האופציות הכי
הכי מוכרות, שזה resolve using mine או resolve using theirs. זה פשוט, כאילו, כמו שעשיתי עכשיו בנוטפד, אמרתי, אני רוצה רק את השינוי שלי או שינוי שלו, אז ניקח את זה. יש פה קטע שהוא קצת מעצבן, שכשעושים pull או כשעושים rebase ויש קונפליקט, אז המיין והאדרס מתחלף. כאילו המיין, בגלל שאמרתי שהוא כאילו שם את הקומית שלך בצד ואז מביא את שלו ואז מביא את הקומית שלך בחזרה, הקומית שלך זה האדרס, זה כאילו החיצוני שהוא מביא. תנסו לזכור את זה, אם אתם עושים rebase ויש לכם קונפליקט, זה מתהפך, זה מעצבן, אבל פשוט ככה זה עובד. אז זה הכי פשוט, כן? בוא נגיד, אוקיי, החלטנו שאנחנו רוצים שזה יהיה סגול, ניקח את mine, can please confirm you want to resolve this conflict using the state, using the state of commit DA, ש-DA, אתם רואים, זה change color to purple, אני יכול לחוץ פה אוקיי, ואז הוא יעשה את זה, אבל שוב, אני אעשה cancel, כי אני רוצה להראות לכם עוד כמה אפשרויות. אוקיי, ואם היה לכם, הכלים החיצוניים, אחד מהדברים הנחמדים בהם זה שהם ממש כאילו אפשר, הם מאפשרים לך, נגיד שיש לך כמה דברים ואתה רוצה כאילו מפה לקחת את זה, מפה לקחת את זה, אז הכלים האלה נותנים לך כאילו ממש בקלות כזה לחוץ על כפתורים לקחת כאילו מפה ומפה ומפה. אין לנו פה איזשהו סטרן, נראה לי. כן, הוא הרי לפותח את זה ויש לו מקום. אבל בגדול, נגיד שבאמת כאילו אני אקח את זה מפה, או אפילו, כן, נגיד אני אקח את זה מפה, ובואו נחליט שאנחנו כאילו החלטנו, הנה, תראו, ב-VS Code, אם יש לכם VS Code, אז אתם יכולים לפתוח את זה ב-VS Code, והוא ממש נותן לכם כאילו פה כלים, גם כן, על גבי הקובץ, הוא מצייר לכם יפה את השינויים, ו... כן, הוא גם אומר current change ו-incoming change, הוא מוסיף את המידע הזה, והוא מראה לכם פה למעלה כמה פקודות, accept current, accept incoming, accept both, ו-compare changes. אז בואו נעשה accept both, ואז הוא פשוט מכניס את שניהם, אוקיי, זה לא מה שאנחנו רוצים, לפעמים זה משהו שנרצה, compare יפתח לי מין, כאילו, הוא מראה לי כאילו את זה, טוב, זה לא מש... זה גם כן לא נותן לי את הדבר היפה שאני מחפש, אבל זה אולי יעזור לי לראות את זה בצורה אחרת, בואו, אבל בואו נעשה איזשהו שינוי, בואו ניקח כאילו את שניהם רגעית, ובואו נחליט שאנחנו בעצם, מה שאנחנו רוצים זה את ה-red value ממנו, את ה-green value ממנו, כאילו את ה-green ואת ה-blue values ממנו, אז ניקח כאילו את זה, נעשה copy, paste, ממש נישב את זה בצורה הזאת, ונמחק ונשמור. אוקיי, עצם זה ששמרתי ומחקתי את השורות האלה של head ועם הגרשיים וזה וזה וזה, סורסטרי ישר הולך לזהות את זה, תקווה. לא. מה הוא עשה פה? מה יצרתי? player profile. הוא לא מת על זה. אני זוכר את העניין הזה, אבל מה שנראה לי צריך לעשות זה right click ומרק resolved. אוקיי? ואז בעצם הוא, הנה, עושה לו stage. את הבקאפים האלה אפשר למחוק. זה כאילו, זה קצת קטע מעצבן. בכל מקרה, אתם, שוב, אם הגעתם בכלל למצב הזה, זה כי לא הפרדתם לוגית את הקבצים שלכם, אתם יכולים למחוק כמה קבצי בקאפ ולהביא מהשטויות של גיט כמה דברים. בתקווה הגעתם למצב הזה והכל בסדר, והנה הנה אתם רואים שיש לי ב-staged files את השינוי מי, כן, מי איפה זה? זה מי האבא שלי, שהאבא שלי זה change player color to purple, נכון? כי אני, זה היה הברנד שלי, הברנד המקומי שלי היה change color to purple, עכשיו יש לי את היישוב של הקומית, שזה מי purple לדבר המוזר שלקחנו כאילו גם את הגרין וגם את הפרפל, שהוא נראה ככה. והוא מראה לי את השינוי, פשוט כ-staged file, ומה שאני עושה פה, כשאני אעשה פה את הקומית, זה המרג' קומית, אז
נכון, אתם זוכרים שיצרנו מרג' קומיט מקודם כשעשינו מרג' מברנש אחד לברנש אחר, ומה שהיה במרג' קומיט היה ההבדל מהברנש שלי למה שיקרה בברנש הזה, אותו דבר פה, רק שזה כאילו, אני זה שיצרתי את המרג' קומיט, זה השינויים, זה השינוי שהחלטתי לעשות, אני צריך לתת לזה גם תיאור, אבל הוא נותן לי הצעה מאוד נחמדה של כאילו מרג' של ברנש מיין אוב, כאילו האוריג'ן בתוך מיין שלי, הקונפליקט היו בפלייר, אני יכול לרשום פה resolved by create changing to hybrid color. אני מסביר את הרציונל שלי מאחורי המרג' ואני עושה commit, והנה יש לי את המרג' commit הזה, הוא מראה לי את זה יפה עם הפלייר קלר של גל, פלייר קלר שלי, ישבנו את הקומיט, כל טוב בעולם, וכשזה קורה לכם בחיים האמיתיים והגעתם לרגע הזה שהכל טוב בעולם, אתם מוצאים נשימת הנחה כבדה, כי כמו שאנחנו יודעים, רשמתי don't fear the merge conflicts, אבל הם מאוד מפחידים לכולם, כולל אנשים כמוני שכבר עשו את זה הרבה פעמים במהלך השנים. שאלות. על מרג'ים. מצוין. נראה שאנחנו גם נשארנו חמישה. אז כל הכבוד למי שנשאר. נגאה בכם. נגאים לך. זה סטופ אשר. זה, ככל שיהיה לנו יותר לא מתכנתים שיודעים גיט בתעשיית המשחקים, ככה אנחנו נהיה יותר טוב. ליזה, אני מקווה שהקשבת להכל, וגל, אני מקווה שהחכמת וצא לך להרגיש את זה קצת בידיים. עשית לי resolve conflict. מה? עשית לי resolve conflict. נייס. ודימה, נציין את השם שלך, כי ציינתי גם את שניהם. היה מצוין, באמת שמה, החכמתי הרבה. הייתי קצת בדילמה אם אני אחכים, אבל החכמתי. היה באמת מעולה. פחות מפחיד הגיט. מה זה? פחות מפחיד? כן, פחות מפחיד. היה באמת מעולה. תצפו בסרטון של זיו, כי הוא, לא יודע, הוא פשוט גם מדבר כזה בצורה כיפית, אני מאוד ממליץ. הוא ישראלי, אפשר לפנות עליו כאילו לשאלות, אבל הוא ממש מסביר את מסביר כאילו את המאחור הקלעים, וזה פשוט ממש כל כך עוזר להבין כל מיני ניואנסים של באגים של גיט, אז אני ממליץ, וזהו, תהנו. תודה רבה רבה. יאללה, לילה טוב. חג שמח. תודה רבה. חג שמח. ביי חברה. ביי. ביי, חג שמח.